Are we on the internet? We are now on the internet. Okay. Please, no copyright infringement. בוא נפתח את הנוט. בפרק הקודם, פסנו את הבוס ומצאנו אותו. טכנית, הרגתם הרבה פירסר, והפרעתם לטרוגלודיטים ששיחקו עם טרול. הטרול יותר נכון שיחק עם הטרוגלודיטים. ומצאתם אותו. שיט! הטרול שיחק עם הטרוגלודיטים יותר נכון. הוא שיחק איתם כדורעף, הוא פשוט העיף אותם. כן, למען האמת הטרול הזה... בעיקרון, לפי ההרפתקה אמורים, הוא אמור פשוט לקסח להם את הצורה בכללי, אבל אמרתי, fuck it, let's run it, let's see how it flies, והוא קסח את הצורה. כולם כבר יספו למשחק? ואנחנו הפסקנו כשאנחנו באמצע הקרב בינינו לבין הזחל הענקי. Let's start the combat procedures. או, הוא זחל, תאמין. זה לא זחל, זה בהיר. הוא דרקון לא דרקוני. מה זה בהיר? מה זה בהיר? זה דרגון נגד דרגון. בהיר זה זחל שמתחזה לדרקון. כן, הוא אנטי דרגון. אנטי דרגון. למה אנטי דרגון? כי הענקים יצרו אותו נגד הדרקון. כן, נכון, הענקים יצרו אותו כדי לכם דרקונים, כן. הוא אלמנטיאל... מישהו כאן יודע עליו דברים. כן, כי הוא שאל, כי הוא שאל אותו במשחק הקודם, ועניתי לו. שחר זה אחד מהיצורים שאני הכי אוהב להשתמש בהם, אז אני זוכר את רוב הסטטים של היצור. Can you and we're gonna die. Can you please ping us? רגע. אני לא רואה את החיים של היצור הזה, אני פשוט... כן, גם אני לא ראיתי את החיים עד עכשיו. אולי אין לו חיים. לא, אני לא בכללי לא רואה, יש לי זה מולו ואני מפחד קצת להתקרב, אבל בסדר. טוב. אני לא רואה את החיים שלי אילם. לא, אני פשוט מסתיר את כמה שהוא פצוע. כן, מהזווית של אברוס לא רואים את זה יותר מדי טוב, וגם מהזווית של קיירו לא רואים את זה טוב, וטל לא רואה כלום. עדיין באתי לענות ואז זה... איך אגב, טל, אם אתה רוצה לשנות את הגזע שלך באיזושהי צורה... אז אברוס למד את הלחש שפי לעשות את זה. אוקיי. זה אברוס ראית ש... רק שתדע, אם אתה רוצה להפוך לטיבי, יש להם יתרון מהותי, יש להם דארט פישן והם יתרון להפוך. יואל, הוא כבר סיכם שאי אפשר להפוך לטיבי עם זה. ואתה עושה שעות רס בחצי שעה. הוא לא מקשיב לנו בשלב הזה. נכון, לריד לייט לא אכפת לי. אני מחפש את מישהי להזדהה איתו. לא אמרנו שאנחנו כן יכולים לדבר פה יותר? אמרנו. בחופשיות. אבל אמרנו, אבל הוא עדיין מעדיף לעדן. לא, יש דברים שנאמרים יותר יפה כשמצנזרים אותם. גם נכון. אני רואה את החיים שלו, הורדת לו קצת. לא, אילם, שנייה, סתכל. הורדנו לו. פשוט מידנייט יושבת לו על הבר, אז אתה לא רואה. קריקס, אולי תשנה... קריקס, אולי תשנה את השם? איזה קריקס, אני קיירו. כן, פשוט הבר של מידנייט מסתיר את זה. לא, הבר של מידנייט לא מסתיר את ההיטפוינטס. וגם נוק צריך לשנות את השם. אוקיי. זה משהו כמו 54. טוב, איפה שהיינו? כרגע כל מה שאני עושה זה להחזיק אותו במקום, שזה אחת הטקטיקות הכי... אתה עושה את זה נהדר! כן! זה כל מה שצריך! מנדופ! אני אגב, אני רוצה לספר לכם על הטעות. על מה אתה משתמש באינספיריישן? על נולדג' ועל סייבס. אני... אוקיי, אז זהו, מציל עליך הולד פרסן. אני רוצה לציין לכם את הטעות הטקטית שהייתה לי פעם קודמת, שכחתי שיש לי עוד 30 פי תנועה. אני שכחתי הרבה דברים. אוקיי, העברתי את הפאן סטאף להתחלה כדי שזה יותר הגיוני. מי רוצה להגיד ראשון? יאללה, תן לאלן. אלן, לך על זה, חכו שלוש. אז חכו שתיים. תרגל אחד. אוקיי, בזמן שהוא מנסה להתרגל קוף שני שלוש. למה גלגלת D2? היית צריך D3. כן. אוקיי. תיקן לשתיים.
הדבר האחרון שהיה פעיל זה ה-Wild Magic, אם אני לא טועה. כן. אני רק רוצה לוודא. הדבר האחרון שהיה פעיל זה לא ה... ערן, לא אמרת לו לגלגל די שלוש. אמרתי די שלוש. לא, האור היה פעיל. האור. אור? האור. שכל המערה היא קולה באור. כן, אוקיי. אז עכשיו זה מה שקורה. אתם רואים את הרונות... כן, אתם רואים את הרונות של על כל הקירות נחלשות ונעלמות לתוך הקירות, והרצפה נדלקת בכחול, בזרמים של כחול ולבן, ו... והיא מוסיפה לכולם 20 HP. וכל מי שנוגע ברצפה, שכרגע אני חושב שזה רק צל, נכון? מינט על התקרה. לא, מינט מתחת לרצפה. אז מינט גם נחשבת בתוך הרצפה, והיא חוטפת את זה 5 lightning damage. Thunder או Lightning? Lightning. אז אוקיי. Okay. Dex save? לא, אתה חוטף Lightning Damage. הרצפה מחושמלת. אוקיי. שיט, נשאר לי רק Temporary Hit Point 1. יפ. איזה באסה. עכשיו תורקיירו. אוקיי. I think I will Eldritch Bless this bastard. לא, נשאר לי יותר. שחר, אל תרחיק אותו אבל. אני לא יכול לא להרחיק אותו. זה בחירה. ערן, דרך אגב, אני גם מזכיר לקיירו ואברוס שאתם רואים את הרצפה פחות או יותר עד לכאן מגיעה מבחינת החשמול שלה. שחר, תנסה אולי לכוון ככה שהוא יתקע באיזה סלע, יש שם סלעים. אתה יכול לעוף, אז תנסה לכוון שהוא יהיה על סלע. אתה ואני עדיין בקשר צל בקשר טלפתי עם עצמו. רק לנו בקשר טלפתי עם עצמו. צל מיוחד. צל תמיד היה עם קשר עם עצמו. ערן, אי אפשר להגיד, אי אפשר לעשות עכשיו אקשן ולהגיד שאני עושה הכנה לבונוס אקשן, נכון? אני אתן לך לעשות רדי אקשן, להשתמש באקשן שלך כדי להכין בונוס אקשן שאתה רוצה. אתה עדיין לוקח את הפעולת רדי אקשן. הקרן הטרן אורדר. אני מסתכל, אני... מה... הבנתי. אוח שיר, למה גרמת לי להיות הילר? זה כל כך מעצבן. רגע, הרדיאנט סול פג כששיר חסר הכרה? לא. אוקיי. יש לו בתוך הפה יצור עם כנפיים. רגע, הם, תשלח לי את הרדיאנט סול לצ'אט. כמובן. זה אביליטי כל כך מוזר, כל כך מחוץ למכניקה. זה, בוא ניקח אסמריאן פוטטו, נהפוך את זה לדרואיד. זה אנג'ל, כמו שמולי אמר מאוד בדיוק, אנג'ל בלאד. אוקיי, two luminous incorporeal wings. זאת אומרת, אתם רואים, ברגע שהוא נגס בשיר ובלע אותה, אתם רואים את הכנפיים יוצאות לו ככה מהגרון, דרך האור, ופשוט ככה מחליקות לאט לאט למטה לתוך הבטח שלו. מה שמכה להבין איפה שיר? אוקיי, בגלל ששיר הזאת כל כך חסרת אחריות והיא הרשתה לעצמה לאחל כמו איזה נוביט, אז אני מוותר על האקשן השלם שלי בתור, ובמקום זה אני עושה רדי אקשן לבונוס אקשן לרפא אותה. אוקיי. זה שאני מקלל באינפרנל אותה. איך אתה מרפא? אתה עושה לסיאל עכשיו. בונוס אקשן, כן, עושה לסיאל. סליחה. אוקיי. מידנייט. אני חושב לנסות לעשות הימליך? הימליך? אני משער שזה גראפל, נכון? אתה יכול לנסות? זה לא לנסות לעשות אתלטיקס. אני חושב, ערן, אני חושב שזה פשוט הפלייבור שלו. זה אתלטיקס למשוך אותה, כן, לדעתי זה אתלטיקס למשוך אותה. אם אתה לוקח... השאלה אם אתה רוצה לעשות זה פלייבור או לגלגל? זהו, כן, הוא צריך לגלגל בכל מקרה, כן, בשביל... כן, הגלגול הוא אותו גלגול. נראה לי, סך הכל. אוקיי.
כאילו, אם דרך רד למכניקה זה לי. מה אתה רוצה לעשות? אני חושב להשתמש באטאק, באטאק, לעשות גרפל ואז פשוט למחוץ לעשות לו המליך ולשירבק אותה. אתה יכול לנסות. אם אתה לא מוצא אישר משם. אינספיריישן? מה אישר? אוקיי, אני לא מרפא את שיר. I will use inspiration for that. פאק שיר. מה שחר, שחררת אותו להשתמש באינספיריישן, שקט. 27 ו-26, מה אתה פאקינג וויסט אותי? אוקיי, בוא נראה, יש לו סטרנגסט יחסית גבוה. יש לך מספיק אינספיריישן. אתה מתאר לו 26 ואנחנו נגיד, לא, 16. תפסת אותו. אוקיי, I will... סקוויז. מה יש לך בתור אלמנט על סלאם, נכון? כן. עשה סלאם. סלאמים. אני חושב שהגלגול הראשון היה אמור פה לחסות. רגע, גרגלת קודם סלאם, לא אתלטיקס. נכון. אהה. אהה. גרגלת מחדש. תגלגל שני אתלטיקס. אתלטיקס ביתרון. כן, פלטיקס ביטאו. יש לי סטרנגס. היית יכול לבזבז גם אינספיריישן בשביל זה, צריך להציל אותה. יש לך פרופישנסי... לא משנה. 25 סטרנגס. סבבה. זה עדיין מספיק. אתה תופס אותו ואתה... למעלה 20 זה בדיוק פוגע. אתה מוחץ ומושך כזה... ולא נראה שזה לפחות כרגע מפריע לו יותר מדי. ניסיתי לו... ניסית לו נזק. הוא גרפל, אז הוא לא הולך לשום מקום. מה זה השניים הזה? מה מגלגלים D20 בתחילת תור כשאתה חסר הכרה? לגיטימי. אבל חוץ מזה, יש את זה. כן, כן, שני כישלונות, הבנתי. אוו... זה בתחילת תורו, ערן. סליחה, נכון, אז זה יקרה בתחילת תורו. רגע, she's dead זה שני כישלונות? לא, שני כישלונות זה עדיין לא אומר מת. שלוש כישלונות זה מוות. אבל כרגע יש רק אחד, אברוס. אבל בעוד שני, בעוד... כאילו בתחילת התור שלו הוא חוטף עוד... כן. ואז יהיה לו שני כישלונות. כן. אוקיי, אני אטיל עליו... פולימורף? בנישמנט. פולימורף לצו. לא, יותר חשבתי בכיוון ה... רגע, אם הוא מטיל עליו פולימורף לצו, האם שיר הופכת ביחד איתו לצו? אם הוא נגד החוטה הוא לא יכול לבלוע ייצור שיותר גדול ממנו אם הוא מאבק עצמו. רגע, יש לי עוד תיאוריה. אם אתה רואה את שיר, אתה יכול להטיל על שיר בנישמנט. לא, הוא לא רואה את שיר, שיר בתוך הלוע. אני רואה אבל את הכנפיים. כן, אתה רואה את הכנפיים. אני אשאיר בנישמנט איתמות. כן, אתה יכול להטיל בנישמנט על שיר שהיא בלי הכנפיים בידיון. לא, אני אגיד שהכנפיים זה לא מספיק בשביל לטרגט את שיר. אם היית יכול לראות לאתרל פליין, אז אולי, לאסטרל פליין. אבל ערן, אני מטיל את זה... רגע, אני רק רוצה להגיד ערן שאתה אומר שהכנפיים הם לא חלק משיר וזה לא בסדר. לא, אני אומר שהכנפיים זה לא מספיק בשביל לטרגט את שיר. זה כמו שהם רואים... אני מטיל את זה פה. הוא מסתכל לכיוונך ועושה כזה ואתה רואה פולס של אנרגיה עושה לו מהפה. קאונטר. אתה עושה קאונטר לקאונטר? אתה לא יכול, אתה מטיל את הלחש. אוקיי, אני אעשה לזה קאונטר. רגע, חכה, אני מוודא שיש לי... היה לך פעם קודמת. היה לי פעם קודם, בגלל זה אני די בטוח שיש לי, אבל אני רק רוצה לוודא שאני... עכשיו אני נשאר עוד ספייל סלוט. אני מבזבז את הספייל סלוט האחרון שלי בשביל קאונטר ספייל. אוקיי, אז אני... קאונטר דה קאונטר. אז אני אטיל לו... וויזדום סייב. DC 16. הוא נכשל. יום אר סלואו. יש. אאוץ', אוקיי, אוקיי. אני אזוז... צעד אחד אחורה. אהה! You will pay for your crime! קיירו, קילים! קיירו, קילים! בסוף תורך, גלגל קוף 2. Can I reconnect
שיר. We can revive and recognize. Can I recognize her? תחליט את זה אחר כך. אברוס גלגל קוף 2, 1. אז הוא יעשה lesser magic. והוא יעשה את זה על מידנייט. מידנייט פשוט ככה, ארץ אלמנטל עצום, מחזיק אותו מאחורה, תופס אותו בכל הגוף, ואז אתה רואה פשוט את הראש מסתובב לכיוונך ופועם עליך. יאללה, בוא נראה אם זה יוצא 20 או 10. לכולם יש קונסייב. זה יופי בסייבים, יש אותם לכולם. לא, אבל אין לו פרופישנסי. לא לכולם יש פרופישנסי. לא צריך פרופישנסי, שיהיה לך קונסייב. אוקיי, אתה חוטף 10 תנדר. לא, רגע, זה 20. זה 20 תנדר. And you are pushed back. תנדר. 10 פיט. כמה? למה זה 20? 10 פיט. 10 פיט? And the grapple is broken. עכשיו תורו. עכשיו שיר חוטפת את ה-fail death save. והוא אמרנו המהירות שלו בחצי. רגע, is she dead? או is it a single death save? יש לה עוד הצלה אחת. זה אחד, זה לא היה מתקפה, דבר כאן זה לא היה מתקפה ולכן זה לא קריטי. כן, זה לא קריטי, בכל מקרה. למרות שזה גלגול ממש טוב. אוקיי. אז speed is halved, מינוס 2 AC and dexterity saving throws, can't use reactions, ורק attack or bonus action per turn. נכון. המהירות שלו היא כזאת. אז מה שהוא יעשה זה הוא יזוז לכאן. הבנתי. לכאן לא מטפל בי? יזדחל לו מאחורי ה... לא, אין לו. אני פשוט צועק לכם שמישהו יוציא את שיר משם. ונגיד לך, יש גם סיבה טובה למה הוא לא הולך על מידנייט עכשיו. רגע, מידנייט לא יכולה לעשות לו סנטינל? לא, היא רחוקה מדי. הוא עייף אותה ממנו. ובתורו הוא ינסה, מה ההתקפות הכי טובות שלו? נראה לי הקונסטריקט עדיין הכי טוב. כן, הוא יעשה קונסטריקט על צל. בואי נכן קונסטריקט צל. איזה מסטייק. לא, הוא לא תופס אותי. 19. 19 לא מספיק, אוקיי. זהו. זהו. הוא יכול רק תקפה אחת. אין לו בונוס אקשן. אהה, אהה? גם אין לו ריאקשן. שורצר. אני staring down at a בהיר. רגע, שנייה, אלה מוציא דרגים של לפני? שלחתי לך משהו מסייג' דבש שעלה לדיון לפני הרבה זמן, על אם הוא יכול להטיל קאונטר ספל בזמן שהוא יטיל לחש אחר, רק להזכיר לך מה אמרנו, ומה סטיילי פייז אמרו שאמר אותו דבר כמו שאמרנו. אני לא זוכר, אבל לפי הגיון שלי, אם אתה במהלך הצלת הלחש, אתה לא יכול להטיל עוד לחש תוך כדי. אוקיי. צל is staring down a בהיר. He looks back at his friends, okay, which go, run, run, Cell, run! Looks at the bahir and he goes, hello, zoomp, and I want to dive into his mouth. אני אבקש ממך, athletics כדי לפתוח לו את הפה. בניגוד לרצונו. Trying to bite me! לא, הוא עושה קונסטריקט. I shall do as you wish. Oh no. And just for the fun of it, אני אבזבז לזה אינספיריישן. יש לך אינספיריישן גם. עידן, יש לך אינספיריישן גם, נכון? אני מנצל בזה אינספיריישן. Question, this is not my action, right? This is one of your attacks. כמה... הסיפור הוא כזה.
My plan is... אה, יש לנו עוקב חדש. To get, a, that, get a hand on Shir. שיט, ה-Left Box מוסתרת. סליחה, ה-Left Box מוסתרת. אז הרצון שלי זה לא לנצל את האקשן שלי כדי להשתמש בחפץ. יש משהו אחר שאני יכול לשלם במקום? Can I blink into his mouth? רגע, מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה להשתמש בחפץ. Can I blink into his mouth? מה זאת אומרת להשתמש בחפץ? הוא לא רוצה לבזבז את האקשן אלא לפתוח לו את הפה, זה מה שהוא אומר. אני לא רוצה לבזבז את האקשן שלי, אני רוצה להשתמש בחפץ. אז מה שהוא שואל זה אם הוא יכול להשתמש במקום בלפתוח לו את זה, להשתמש בלינק ולעשות בלינק. אוקיי, דבר ראשון... בין השיניים שלו את הבפנים ובין הקנימה. המחשבה הראשונה שלי זה לא, אתה לא רואה מספיק בפנים כדי לכוון, ואיזה חפץ. חפץ? Why don't I see the chat on my thing? למה הברוס מופיע פעמיים בטרנורד? Cape of the Mountainback. דבר ראשון, תודה רבה לקירמוט שעוקב אחרינו, זה מאוד נחמד. אני רק רוצה... רגע... לוודא משהו? כן. Cape of the Mountainback. You can cast Dimension Door as an action. זה יעבוד? אתה יכול לכוון... Dimension Door אתה לא צריך לראות את המטרה שאתה משתגר אליה. עם Dimension Door אתה יכול לכוון וקטורית. ויש לך כיוון לאיפה שיר נמצא, כי אתה רואה את הכנפיים. אני רוצה להשתגר החוצה עם זה. הוא רוצה to blink, take, Dimension Door out. אז אתה לא יכול, אני לא רואה איך אתה יכול לעשות את זה בתור אחד. הוא יצטרך שמישהו יפתח לו את הפייד. או פשוט... לפתוח לו את הפה בכוח ולמשוך את שיר פיזית החוצה. אז האם, אוקיי, תתאר לי את האופציה הזאת. אם אני משתמש בניסיון לפתוח לו את הפה, אוקיי? כן. אני אצטרך להשתמש בניסיון השני כדי למשוך אותה החוצה? לא, זה חצי מוגבל. לא, היא... לתפוס? להרים אותה, כי תכלס נחשבת עכשיו סוג של inanimate object, אז אז להרים אותה זה חלק, זה פשוט רגיל, זה object interaction. אוקיי, אז גם לזוז בעצם לא פוגע לו במובמנט ברמה עקרונית. רגע, אז אם אני מתאים, אני מתאים. אבל האם יהיה עוד קונטסט שאני מתאים בהיר? רגע, שוב. She's alive. אמרתי, אם אני מטילה, אני מייטור פיקט על שיר. אוקיי, התכנון, איך שהבנתי זה, התכנון הוא לפתוח לו את הפה בכוח, להיכנס פנימה בכוח, המחשבה שלי, למצוא את שיר, לתפוס אותה, ובאמפ אאוט. כן, כן. אז... השאלה, האם אתה אומר... כדי להיכנס לו לפה. אם אמרת שהיא נחשבת כאנימט כאובג'קט, האם הוא יכול לעשות את השדו סטפ החוצה? לא, אני יודע שבשביל להרים אותך מתייחס עלייך כמו משהו שלא מתנגד. אבל... קצר, טל, פשוט נסה לפתוח לו את הפה ותזוז, זה פשוט יהיה חצי מובמנט, אני מניח כזה כמו להזיז מישהו. שנייה... היו לי פה שני אברוסים משום מה ואני תוהה אם איבדתי משהו. אוקיי. אוקיי, איך שאני רואה את זה, זה עדיין ייקח שני תורים. למה? גם לפתוח וגם למשוך אותה החוצה? לפתוח זה יהיה לפחות התקפה אחת אם הוא יצליח הפעם הראשונה, ואז הוא צריך להזדחל פנימה, זה יהיה כנראה difficult terrain, למצוא אותה, לתפוס את זה לא מסובך, אבל ה-action to dimension door out זה יהיה בתור הבא. לא, אבל לא חייב לך... אבל אם הוא גורר, אם הוא גורר... כן, אם הוא גורר אותה, הוא משתמש במובמנט והוא יוצא רגל, הוא יכול. יהיה לי עוד... זהו, זה מה שהוא אומר. זה עדיין יהיה אתגר לפתוח את זה, וזה כנראה יהיה בחיסרון, כי אתה עושה את זה עם הרגליים. למה, הוא עם הרגליים ככה... לא, הוא פותח עם הידיים. אתה פותח עם הידיים, אבל עם הרגליים יש לך אקס... הבהיר הוא huge. בשביל שצא להיכנס פנימה וימצא אותה, הוא צריך להיכנס all the way in. אבל הוא slowed. הוא פותח עם הידיים.
פועל לאט. עדיין, זה לא משנה. זה לא מקצר אותו. לא, אבל... אבל לא, אני פשוט אומר שכשהוא פותח את הפה חזרה, זה לא בחיסרון. עידן. שנייה, הוא לא אמור להטיל וויזדום סייב בסוף תורו? כן, הוא כן. אז שנייה. רק תוציא את היד שלה מהפה. הוא לא הציל. יופי, הוא לא מציל. לא צריך לחשוב על דרך שבה זה לא ייקח לך לפחות שני תורות. ופשוט תגיע לזה, זה בסדר אם זה שני תורות. זה בסדר. רגע, היא תמות תור הבא, זה הקטע, היא תמות תור הבא. זהו, אז חכו רגע, שנייה, אני מנסה רגע לחשוב על משהו. לצא לשיקוי ריפוי? יש לך פושן? אוקיי, תנו לי רגע לחשוב על משהו. עידן, אתה יכול להשתגר בתור בונוס אקשן, נכון? אם אתה משתמש בסטפ אוף דה ווינד או משהו. אוקיי, אקשן זה פשוט לפתוח לו את הפה להזדחל ולהגיע עד אליה זה מובמנט. ואז כשאתה איתה, אתה יכול להשתמש בבונוס אקשן להשתגר משם, אני לא רואה למה לא. לא, אני לא אומרת לפתוח את הפה זה אקשן, הוא אומר לפתוח את הפה זה אקשן. לא, אוקיי, לפתוח את הפה זה אקשן, להזדחל עד אליה זה מובמנט, ולהשתגר עם הסטפ אוף דה ווינד שלו זה בונוס אקשן. מה הבעיה? זה לא יעבוד. אבל היא בן אדם, היא לא אובג'ק. אז הוא לא יכול להשתגר איתה. זה כל הסיפור שמידנייט הוא היום משתגר, ומידנייט הייתה כנחש נופלת במקום. אבל מידנייט עדיפה לעשות לו היימליך משום מה. וכנראה הבן אדם היחיד שיכול להטיל רביב ופייר כרגע ניצל את הספסות האחרון שלו. אהן, שמעת את השאלה של עידן? האם הוא יכול להוציא איבר כלשהו של שיר מחוץ לפה של הייצור? מידנט יכולה גם להטיל רביב ופייר. מה זאת אומרת איבר כלשהו? שתהיה יד מדרדרת בין השיניים. היא לובשת עד מנטאי, תהיה קשה לנשוך את זה, זה בסדר. טוב, רגע. רגע, אברוס כבר היה? לא, עדיין לא. איך שאני חושב על זה, אוקיי. הדרך היחידה שבה אני יכול לחשוב שאולי זה יעבוד, אתה עדיין צריך להצליח באתלטיקס צ'ק הראשון כדי לפתוח את הפה שלו ולהיכנס, ולהצליח באתלטיקס צ'ק הבא בחיסרון כדי לפתוח את הפה שלו ולהוציא משהו החוצה. Let's try. חוץ מזה, אני יכול לעשות רווייב בכל מקרה. יש לך רווייב פיין? אוקיי, יש לכם רווייב פיין, מה אתם כל כך דואגים? יש לנו רווייב פיין ויש לנו רווייב פיין בתוך הפורטבול הול. ערן, אנחנו דמויות סופר גרידי, אנחנו לא רוצים להשתמש ברווייב. אתם נורא. אתם נוראים. חוץ מזה, ערן, יש מפלצות מסוימות שאם אתה מת בתוך הפה שלהם, זהו, אתה כאילו... זה לא זה. אוקיי, אני רק אומר, אבל יש כאלה. ואני, I can do... ואני לא יודע, אני לא חקרתי על היצור הזה. כי אני לא מטה גיימינג פיג'ן. פיג'ן? אוקיי, אני מזכיר שגם הוא מגלגל ביתרון. פיג'ן, קריטיקל רול. וואו! מה? אתם רואים את סלקר שלך? הבהיר בא אליו, משליך את הסנם, תופס אותו, סלקר נראה קופץ מעליו ונוחת חזרה, ולא שהוא מסתכל עליו, וזה שהבהיר כזה, הוא בא אליו, get your open mouth down here, וצולל פנימה. עידן, אתה גם... לא רוצה, יש לך סיבות שטיחיות! עידן, עידן, תקשיב, אתה לא חייב להוציא את שיר לגמרי, רק תוציא אותה קצת מחוץ לפה שאני אראה אותה. אם אתה יכול. אני עושה את זה. אז אתה, אתה חופר פנימה, אין לך בעיה עם תנועה למרות שזה קשה, אתה... האם... תופס, מושך, הכל בשפגט, מחזיק את הרגליים אחורה בשפגט, את פה פתוח. אתה לא יכול, אתה צריך לצלול יותר פנימה, הדבר הזה ארוך. מחזיק את הגרון פתוח עם שפגט. אתה חוטף, וואו, אתה חוטף 18 lightning damage בדרך למטה בגלל שהדבר הזה פשוט מחשמל אותך. ואתה תופס את שיר ומתחיל לך למשוך את החזרה, זה קשה להתהפך פה, תגלגל עכשיו אתלטיקס בחיסרון. אגב, אני טוען שהדבר הזה... אני יכול להעביר לו אינספיריישן? אני יכול להעביר לו אינספיריישן? לא כרגע, אני משתמש באינספיריישן שלי.
אני טוען שהדבר הזה צריך גם לקבל פויזן דמג' כי נראה לי כשיצל בפנים הוא צריך לקבל איזה קלקול קיבה. בבקשה, או הילינג דמג' של 14. מסגר, למה יש לי 40 היט פוינטס? מה יש לך? יופי, עכשיו מינוס 14, תודה. 18. לא, היה לי 4 טמפוררי. אוקיי. אוקיי, רול איט. רול איט, רול איט, רול איט, קיפ רול איט. חשבתי שהבר האדום בשבילך זה קי פוינטס. לא. זה היה טמפוררי היט פוינטס, שניתנו בחסותי. דיסאדוונטג'. וואו. אתה דיסאדוונטג'. וואו. נגדי אתה יכול לגלגל 19 קבוע בנגדו, לא? כמה מובמנט אתה מותיר לי אחרי כל המהלך הזה? בוא נגיד 10. אז אתם רואים את הצל פותח את הפה שלו, צולל פנימה, הבהיר כזה קלנג סוגר את זה עליו וכזה ואתם רואים כזה ואולי עם כזה ברפ כזה של אנרגיה חשמלית והוא ככה, הוא רוצה לראות את הבהיר חושב על זה לרגע ואז הפה שלו נפתח שוב ואתם רואים את צל פחות או יותר בכוח מחזיק אותו פתוח כששיר סלאמפט על הלשון של הבהיר לידו. ברגע שאני רואה את שיר אני משתמש ב-Ready Action ובוא ניתן לה כמה נקודות חיים. ready bonus action. אתה יודע מה יותר מגניב? אתה יודע מה יותר מגניב? אם היית מסיים את הפטור שלך על הרצפה היית חוטף עוד lightning damage. טוב, בבקשה, תוסיפי לך. רגע, למה זה גלגל לך אנטי שש? לא, ניסיתי לפרוח כמה. שנייה, חכה רגע. גלגל את האחרים, פשוט גלגל את המנוסף. לא, כן, אני מגלגל את האחרים. אני משום מה זה גלגל לי רק אחד. חכו רגע. מה אתה רוצה? וכמה אתה משתמש? אני משתמש ב-Healing Light. וכמה? כמה קרניים, כאילו. הנה, אני זרקתי את ה-Healing Light. אני אזרוק עוד... זה זרק לי D6-1, אני אזרוק עוד 3. 12. אז אני אזרוק עוד 2. 2 D6. הוא 4D6. כן, אני מבזבז עלייך 4D6. 14. חיים זה נהדר. הגלגולים סבבה. כן. אוקיי. אוקיי. פאנס אוף. רגע, לא. יא, לא סיימתי, אני ממש מתנצל, אבל לא סיימתי. מה? עדיין יש לו... 10 feet of movement. זה בונוס אקשן. אוקיי. ואין לו ריאקשן. אין לו ריאקשן. אז אני כן בחרתי גם את מה שאמרת הרגע. באמת יש לי גם בונוס אקשן. ובונוס אקשן זה אצלי הם פאן סטאף. דרך אגב, כשאתה מוציא את שיר החוצה, אתה מוציא את שיר החוצה, אתה מוציא רק את שיר החוצה. לא אותי כאילו? לא, רגע. שיר השתמשה במטה שלה? לא. היא השתמשה בקומפוננט פאונט שלה, כי המטה לא מחובר. רגע, אז איפה המטה שלה? נכון. המטה שלה עדיין מושחל, מחובר למגן מהחלק הפנימי. יש לו נרתיק. עדיין שם, בתוך הנרתיק. אוקיי. אוקיי. Actions limited use. יש לי שאלה מוזרה. כן. I'm like really strong and I'm not carrying a person, I'm carrying an object. היא לא יותר קלה בגלל זה. Can I jump with it? זה בקרי קפסיטי שלו. אם זה... כמה קרי קפסיטי שלך? כמה נשאר לך בקרי קפסיטי? רגע, רגע, he is unconscious, not dead, so she's not... וגם זה, וגם זה כבר לא. Technically she's considered a human, כן. היא עכשיו conscious. כן. זהו, היא גם conscious. אני סוחב רק 137 LV. ומה המקסימום? כמה מותר, כמה עוד נשאר לך? 25 כפול 15. לא, כמה נשאר לך מה...
אם אתה פותח את האקוויפמנט, הוא יגיד לך את האינקמברנס. אגב, אני רק רוצה להוסיף משהו, כי זה הפעם הראשונה שראיתם אותי משתמש בהטלינג לייט. לא, אני אסתכל על זה רגע שוב. אנחנו... אבל שאתה צריך לתאר באמת איך מה אנחנו רואים. זהו, זה מה שאני רוצה. רגע, אם אתה לוחץ באקוויפמנט ואתה לוחץ על ה-Weight Carried, הוא יגיד לך בצד את ה-Carrying Capacity ואת ה-Items Carried, תעשה 1 פחות 1 ותקבל סדר גודל של 220 פאונד. יש לי עוד 375. אז יש לה, זה כמה ששיר שוקלת עם כל הציוד שלה. אוקיי. אירן? כן. אני יכול לתאר את ה-Healing Light? כן. תמיד. אוקיי, אז ברגע שאתה פשוט מוציא קצת את שיר מחוץ לפה ואני רואה אותה, אני מכוון אליה יד. אלדיש בלאסט! אני פשוט מכוון אליה ככה יד ואני אומר, זה לא הזמן שלך עדיין, את צריכה להרוג בשבילי עוד כמה יצורים ויש קרן כזאת, זה נראה יותר כמו אשן כזה שפשוט עף מהר מהידיים שלי לכיוונה, פוגעות בה ארבע פגיעות כאלה וכל פעם היא קצת מתרפאת וקצת חוזרת לחיים. אוקיי. רגע, אתה יודע מה? יש לי משהו אחר לעשות. אני רוצה לעלות עם שיר למעלה 10 feet ואז to lick the immovable rod. איפה ה-immovable rod בדרך כלל? אתה צריך לעשות את ה-immovable rod ברגע שהפה שלו היה פתוח. זה אקשן להשתמש בו. האמת שזה נכון! אני משאיר את זה בפנים and I click it. זה אקשן להשתמש בו. אבל זה אקשן להשתמש בו. נשאר בפנים כדי לעשות את זה. שיט. אתה לא יכול לפתוח וללחוץ, זה בסה. אתה צריך שמישהו אחר יפתח וילחץ. אני אתן לך הייסט. רואו שיר? יש לה 14 היט פוינט, תפגע לרצפה ותתחשמל. יש לה 14 היט פוינט, היא פועלת לפני היצור ויש לה כנפיים. או, אם אתה תוקע את זה בו, הוא פשוט לא יכול לזוז לשום מקום. כן, אבל הוא יכול ללכת ברוורס כי הוא ייצור מאוד ליניארי. לא. לא, אם אתה תוקע את זה לרוחב, כאילו ככה, ככה, לאורך. אז הוא פשוט זז. כן. לא, השאלה, האם הוא יכול לפתוח את הפה שלו מספיק בשביל להוציא, זה בריא שזה נמצא שם. זה דבר כזה. פה של בעיר זה דבר כזה, אתה לא רואה את הידיים שלי כי אין מספיק מקום? מה הגודל של ה-immovable rod? אז אתה קופץ החוצה עם שיר? אמרת 10 feet, plus 50 feet, 30 feet. האם יש מקום שהוא לא רצפה שאני יכול לטפס אליו ולהאחז בו? לידכם זקיפים. מה? יש לידכם זקיפים, אבל... רגע, אתה עושה step of the wind? אם אני יודע שיהיה לי איפה לאחוז, כך שאני מחזיק את שיר ואני באוויר, כן. Step of the Wind נותן לך עוד 50 פיט תנועה. פלוס 10 חלקי 2, 30. כן, זה מה שכיוונתי לעשות. זה נראה לי הגיוני, שאתה יכול לתפוס את שיר ולרוץ במעלה הזקיף מספיק בשביל להגיע לקצה איפה שאפשר באמת לתפוס ביד אחת. I shall do that then. שיר is out and conscious. כשאתם יוצאים החוצה, כשאתם יוצאים החוצה, אז הבהיר ברגע שאתם יוצאים צ'ומפ, ותופס את הקצה של המטאטה של שיר כשהוא נשלף לה מהתיק. איזה תיק? מהתיק שלו. And you hear the crack of wood. וכן, פשוט כזה, הוא פשוט סוגר איזה עליו ואז ככה הוא מביא לו משהו בפה, זאת אומרת הוא שם לו שיש לו משהו בפה ועושה עם כזה... זהו. יאללה, אתה יודע מה האירוניה? שים אותי על זקיף, אני לא ממש סגור על איך ומה. ככה נראה לי גני. עכשיו פאנ סטאף. פאנ סטאף. יואל, תן לי קוף 2. למה אתה עושה לי צרות? אחד.
כל המערה מחשיכה שוב, ואתם רואים את הבהיר מתחיל להאיץ קצת, כשהסלואו פאג. יופי. אגב, יואל, אני רק רוצה להגיד שזה סופר אירוני שסוף סוף שמחתי שיש לי בונוס אקשן, מה לעשות בבונוס אקשן, ובסוף הבונוס אקשן הפך להיות האקשן שלי. אוקיי. שלא לדבר על זה שסוף סוף אתה מקבל את הקסמים שלך חזרה, ואז אתה עושה קרב בלי קסמים. ממש. כן, לגמרי. טוב, אז אני רואה כאן את הבעיר, אני אומר... אנטי מג'יק פילד! אני אומר שיש אנטי מג'יק פילד, וזה מעצבן. כן, ושורט בויים, I guess. אני חוזר בחזרה למקורות, אז בוא נראה. 19 לא פוגע. 19 ניתז לו מהשריון. מעולה, מעולה, הכי כיף, הכי כיף שזה ניתז לו מהשריון, ככה. טוב, בסדר. אני מסתכל רגע ככה מסביב. אין לי כאן הרבה מה לעשות. לא, אני... זהו, זה סוף התור שלי. מידנייט. מידנייט הולך את דוח אליו, כולל דרך עמודים. אוקיי. כי... She doesn't care. And grab him! Because that's my job! אוקיי. I think there is an earth elemental in love with you. מה זה הסימון שיש על מידנייט? מתחת לאדמה היא עוברת דוח ותופסת אותו כל מיני כאלה. אדמה שבורה, היא נמצאת בתוכה. אוקיי, תן לי את האתלטיקס צ'ק. רגע, אין לך פרופישנסי בזה יורם? לא, אין לך פרופישנסי. And again. No, I will slam him. כי אם הוא יזוז אני אין לי את הכופה. לא, אני אתפוס אותו. זה התפקיד שלי. יכול להתרתי לך את הפרטונית. אבל למה אתה תופס אותו ולא תוקף אותו? הוא תקוף, בוא ננסה להוריד לו נזק. כי אני אסביר לך, אם אני תופס אותו, הוא צריך להשקיע מאמצים ולהשתחרר. העניין הוא שאם אתה תופס אותו, אני לא יכול לעשות אלדריץ' בלאסט, כי זה מעיף אותו מהתפיסה שלך. כן, אבל המטרה של מיני היא להחזיק אותו במקום שאתם תוכלו לעשות פעולות. אבל לא יכול לעשות פעולות. שחר! הוא צמוד לקיר. כן, כן, האמת הוא צמוד לקיר, אז אני טכנית עדיין יכול לעשות אלדריץ' בלאסט, לא אירה? אם אני מנסה לתפוס אותו, זה בעצם אני מנסה, יש לי שלושה אפשרויות לתפוס אותו. שהוא יוצא לי מהטווח, ועוד פעמיים להחזיק אותו במקום. וזה המשימה שלי, להחזיק אותו במקום שאתם תוכלו מרחוק לעשות דברים. מקסים, לקחת גם טום דה דד, לא? ערן, באופן עקרוני, אם מידד מחזיקה אותו והוא צמוד לקיר, אני עדיין יכול לראות בו בלי שהוא יעוף מהגרפל. אוקיי. אוקיי, מעולה, רק מוודא זה. טוב. טוב, מעולה. אני לא עושה קפיצות, מוציא אנשים, אני תופס דברים ומחזיק אותם. ואני מרפא אותם, מסתבר. אוקיי, אז הוא... אתה לא מצליח לתפוס אותו גם עכשיו, הוא מתנער ממך, ו... צל, תן לי קוף שלוש. קדימה, יואו, אוהד. גלגל לנו יו, אחד. יואו, אוהד. יואו, אוהד. צל, לא יואו. נכון, צל, יו. גלגל לנו אחד. יפה. עוד פעם מג'יק מיסייל, באמת, ערן? לא. אני חושב על משהו מעניין לעשות. כמו זה, סנמה ווייב, או שווה את מידנייט. Hunter's Mark? על צל, שיר ומידנייט. זה קריזמה סטייב. כן. או לא. או לא. או לא. או לא. אני די בטוח שאין לי ריאקשן, אז אני לא יכול לעשות. יש לי שאלה, אנטי מג'יק שלו לא פועל גם על עצמו? נכון, הוא צריך לגלגל את האבילטי צ'ק שלו. אוקיי, אז אני
זה אותו גלגול, לא? בסדר, יש לי מקסימום דיספל מג'יק. אני צריך לזכור, הבילטי צ'ק שלו היא... קריזמה, כתוב. קריזמה. לא, הבילטי צ'ק שלו. כן, קריזמה. ספל קאסטינג אביליטי היא קריזמה, כתוב בלסר מג'יק. ששלחת. או. אוקיי. כן, אז הוא יטיל את הקריזמה שלו. הוא עובר. אז שיר סליחה, מינה זה סליחה. סליחה? יש לה סייף? לא, סליחה, קריזמה סייף. לא, רגע, זה היה באדוונטג'? לא, היא הטילה פעמיים, היא הטילה פשוט פעמיים בטעות. לא, הראשון היה וויזדם, השני היה קריזמה. הקריזמה הנכון. אוקיי. השאלה אם השמונה נכון או ה-22 נכון? בדרך כלל לוקחים את השמאלי, אם אנחנו כנים. קריזמה. שקט. אני לסייבס, אם יש לי אינספיריישן, אני משתמש באינספיריישן. זה 22. זה מה שחשבתי. אז צל, you are banned. רגע, הוא יכול להטיל... נכון, אוקיי. טוב, נו. רגע, הוא יכול להטיל מג'יק בדיספל מג'יק שלו? כן. הוא מטיל הבילטי צ'ק ועובר את הדיסים. שיר. שיר. תסתכל על צל. תודה צל, תצעק לאחור, תודה קיירון, אם זה היית... זה איך שלך, מה זה הדבר הזה, תגיד לי, והיא... ואת כזה מסתכלת על צל, מניחה עליו את היד, איפה אתה, איפה אתה, איפה אתה? What did I miss? את עכשיו undead. היא מניחה את היד על צל, ואני אטיל דיספל מג'יק. אוקיי, לא יותר, כבר אין בין. זהו. אין בין? בין. אני צריך להטיל קריזמה, אני מזכיר לך. למה? אני באזור. שיעבור את האנטי מג'יק שלו. כן, נכון, סליחה. אז לא, לא עוברת. אני אשתמש בסורסרי פוינט, כי זה אביליטי צ'ק, כי נכשלתי בה. אוקיי. חייבים לאהוב את טאשה. אוקיי, אז כן עברת. בעצם דרך מדע טאשה, זה היה קוויקן, אז יוצא. לא, לא מינוס שבע. למה הייתי שמונה. אני אמור אותה חמש, תודה. קילם! חישוב בראש, חישוב בראש. אוקיי, נזק. שלח את הפיצ'ה כדי שאנשים יוכלו לראות. כן, והיא תעשה עליו, היא תעוף, היא... לא, היא יכולה משם בלי להזיז אותו. היא תעזוב את הקיר וצל כדי שהוא לא יטפס לקיר וינשח אותה, ותעשה עליו אלדריץ' בלאסט. אלדריץ' בלאסט. קריזמה סייב. קריזמה, לא קריזמה סייב. עוד סורסרי פוינט! אתה מרוקר אותי מכולם! זה לא רמאות! הוא מרוקר אותי מכל הסורסרי פוינט, מה זה? מה, זה עולל... אין לי שום בעיה... מה שאמרתי זה שאין לי שום בעיה עם היכולת הזאת כי היא עולה לו את המשאב העיקרי שלו. אז... או, לפחות אתה משתמש במשאב משני. אז זה בסדר. רגע, בואו רק נפעיל שאני אסקור את הרדיאנט סול לגלגול הראשון. ראשון! זה פגע, אני לא יודע, אז אני לא אבטא. רגע, 13 לא פוגע, השני כן פוגע. אז 12 פורס ועוד 10 רדיאנט, והיא עם הכנפיים של התעוף 15 לפה, ועוד 15 לכאן, תגיד, אני אחוזר אחרי זה לתקוף אותו, אני טיפה פצועה. בזמן שהיא זזה משם, הוא יעשה עליה קונסטריקט אטאק כריאקשן. למרות ש... אין לו ריאק... הייתי בטווח, אבל הוא רץ 30 פיט לתקרה. כן. זה בדיוק בטווח. יש לו ריץ' עם הקונסטריקט. אני רוצה ריאקשן לעשות לו סנטינל. אוקיי, דבר ראשון הוא התקיף, ואני מניח ייכשל. ועכשיו תעשה לו סנטינל. טוב, אנחנו יודעים שה... 30 פיט בתקרה? כן, הוא יכול להגיע עם קונסטריקט ל-30 פיט. הוא פשוט העיף את הזנב שלו לאוויר וניסה לתפוס והוא חטף מבינלי. אתה לא עושה מתקפה יואל? זה גרפל, אוקיי. זה אתלטיק. אתה עם סנטינל אני אומר, גלגל עתק, אתה תוריד לו את הספיד לאפס. לא? סורי, צודק. פיין. כאילו הוא אמר סנטינל מקודם. לא, לא חד... כן, סנטינל אומר שיכול לעשות התקפה. הוא יכול להחליף התקפה בגרפל אם הוא רוצה. כן, אבל זה לא משנה כי... כפה שלו גם ככה מורידה לו את המובמנט לב. זה שמה שאתה אומר נכון, זה שמה שאתה אומר נכון לחלוטין לא סותר את מה שאמרתי קודם.
סנטינל אתה אמור לעשות באדוונטג' באינספיריישן. לא, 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 זה לא נייצ'ר, זה לא צ'ק ולא סייב. לא, אני אומר, אתה אמור לבזבז על זה אינספיריישן, יואל. הוא לא רוצה, תעזוב אותו. זה לא רוצה. נאו. שמור את זה. אז עכשיו בזבזתי בקרב שלושה, אז שקט. סוף תור שיר. כמה אינספיריישן שלך? עוד ארבע? כן, סוף תור שיר. תן לי קוף שלוש. אוקיי. תצעק, צל, צל, תעבוד איפה שאני רואה אותך. לרגע אחד, אחרי שתסיים לעשות מוצרות. זה הזמן להיסט, עידן. אני חייב לציין שאני די מעצבנת אותה. כאילו... אני אגלה לך סוד, אני אגלה לך סוד, מין הייתי בין היצורים יותר יעיל לבנוג לו כרגע. זה על צל. הולד פרסון. כי אני לא פרסון. כי מין הייתי לא פרסון. אבל יש כאלה שיתענו שגם צל הוא לא באמת פרסון. וויזדם סייב. 15. כל הזמן אומר לו, צל אתה לא בן אדם. וויזדם סייב. אוקיי, הוא מצליח. אברוס. He will not be held. הבעיר רואה, ארס אלמנטיאן מוציא לו לשון. באקשן שלי אני אזמן קלו. רגע, אני אביא לעצמי את קלו. את קלו, אוקיי. זה לא גילדיס אלדרן. יש לי אותו פה איפשהו? יש אותו לאברוס. לא, אני שואל אם סטארט אותו איפשהו, נראה לי שלא. It's tiny. Very tiny. זה בסדר. ובבונוס אקשן אני אטיל את דרגון ברף. תן לי hit dice. מה זה אין לך קרקטר? אל תגיד לי אין לך קרקטר. רגע, אני צריך את ה-AC שלו. לא, את ה-AC שלו. סייב ותן לי hit points. תליח אותה, יש לו 0 hit points. אוקיי, הוא לא מוכן לקבל אותה מ-0 hit points. או, הנה. כי זה תמיד מינימום של 1. לא, פשוט גלגלתי פעם אחת, 0, גלגלתי פעם שנייה, 0, ואז גלגלתי פעם שלישית, 3. אוקיי, אז אני מטיל את זה לרמה 4. לא, אני מטיל את זה לרמה 2. אני מטיל את זה לרמה 2. ובתור שלי, קלו יגיע לפה, מסתכל עליו, יגיד וינשוף עליו, ביץ' די. זה פייר במקום אסיד. זה פייר בייר. זה פשוט אסיד. זה אסיד? אוקיי. אסיד, סורי. בוא נגיד לו דק סייב. הוא נכשל. עשר אסיד דמג'. אתה רואה ש... אתה רואה ש... קלו, קלו משפריץ עליו קון של חומצה, ואתם רואים את הרונות שלו זוהרות בתגובה, וחלק מזה פשוט נשפך הצידה בלי שום השפעה. אני חושב שזה ממיס את הרונות שלו ומעלים אותה. לא. וקלו יזוז חזרה לפה כזה. בנוסף לזה אתם רואים את מידנייט כזה נופ נופ. תנסה אולי לעשות דיפל מג'יק על הרונות שלו. בוא ניתן לו ability check לעבור. הוא לא מצליח. אתם רואים את הרונה שלו זוהרות והפה שלו נפתח ומערבולת של אנרגיה בפנים ואז כזה אוקיי, הוא יעשה קונסטריקט על צל.
קריטי. אז כמה זה יוצא באמת? 29, 19, 16, 13. 74, 77. And one another one down. אז נורים אותו, שולח את הזנה שלו למעלה, תופס את צל, ככה אתם שומעים את ה... כשהוא כנראה שובר כמה עצמות בדרך ומושך אותו למטה, את הגופה של צל ככה, את ה-unconscious body בזרוע שלו. הוא עדיין מחזיק אותו בזנב, אבל הוא לא צריך לעשות איתו משהו אחר, והוא מסתובב אל מידנייט ועושה בייט. זה לא יפגע. ואז קלו, קלו, הקלו פוגע. הקלו פוגע. 17 פירסינג חלקי 2, זה יוצא 8 ועוד 20 לייטנינג. אז הצורה האמיתית של מידנייט חטפה 25 נזק. פחות 9. לא פחות 9. 25? 25. איפה הצורה האמיתית של מידנייט? שנייה, אני אמצא אותה. אני רגע לסדר את המוזיקה מחדש. כל הזמן נתקעת פה וזה מסביר אותי. We finally see the true face of midnight. המסכות יורדות. הוא פוגע אחד, פוגע שם, לא פוגע, פוגע רגע. איפה שמתי אותה? יו! This fucking creature! לא יודע כדי... אה, הנה. קיירו, אתה מרפא אותו או אני? אני אצלי זה בונוס אקשן. אוקיי. יש לך הרבה כאלה? מה אתה עושה? או, סוף סוף אני לא צריך לראות את ההילה של מידנייט. אוקיי. אוקיי, אז תוריד מזה... כמה אמרנו? עוד 26? זהו. 25, היה צריך להוריד. לא 26, 25. סליחה, חצי מ-17 זה 6, 8, 8, אוקיי. וזה כל תורו נראה לי. לא, רגע, הוא יתפוס, הוא יתפס עם צל לכאן על הקיר 30 פיט למעלה. זה לא התור שלי. אני לא איזה פרצוף יש לבקיר? הוא שובר את הדבר הזה ומופיע 2.5 פיטים צהור מתוך זה כזה. כן, זה ככה, הוא נותן ביס ולא מצליח לחדור, וככה שריטה אחת רק שוברת כמה אבנים, ואז נותן שריטה נוספת, והאסל מטל ומופיעה מידי וכזה. יורי, סנאק! כן, תור צל, צל one fail save, וצל גלגל קוף 3. Oh, nice. And, awesome magic. Do you happy right now? לפחות קיירו ואברוס. לפחות קיירו ואברוס. אני צריך לבחור אותו? זה. לייטינג בול. שנייה, אני לא אשכח לגלגל את הסייב שלו. את הבלתי צ'ק. הוא מצליח. למה אין לנו פה לורברד? מישהו שיוריד לו D8 או D10 מההצלה הזו בבקשה. טוב, דקסטריטי סייב. בסדר, אולי אברוס רוצה לזרוק מה... לא, לא, סליחה, הוא לא עושה לייטינג בולט. הוא לא עושה לייטינג בולט. אוקיי. אבל עדיין תגלגל את הדקסייב שלך. אוקיי, נהדר. אולי אברוס ירצה לעשות משהו בתגובה לזה, אתה לא יודעים. רגע! זה אמור להיות... לייטנינג בולט, אהו, אתה לייטנינג בולט. לא, משהו אחר, אבל לא אומר לנו מה זה. אני צריך לתקן את התסוגה של זה כדי שזה כמו שצריך. אז אתה גם צריך להציג. אוקיי. אוקיי. כן, אני לא חושב שיש לי ריאקשן. למה? לא עושה את הקאונטר ספל. אז קאונטר, סורי. הוא עושה... אתה עושה קאונטר ספל? כן.
אוקיי. זה צריך לעבור את את הבילדי צ'ק, כי זה בתוך האזור. כי זה לא משנה איפה המתים, זה משנה איפה האפקט. אתה יוצר אפקט בתוך האזור. אוקיי. אני אבזבז לא נורא. בסדר, עדיף לשרוף אותם כמה שיותר. מנטרל אותו. No, it's for you. No. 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 Bad to hear. Fun stuff. Fun stuff. גלגלי, יאללה. קופשתיים. אני גלגלתי כבר, שחר לא גלגל מה זה הרבה זמן, שחר? אני פשוט הולך לפי הסדר שכתוב לי למטה. אז בסדר. אז אני? אלון, גלגל קופשתיים. שתיים. הרונות נחבות, סליחה, המערה מתבהרת שוב, והרספה נדלקת. ערן, תחזיר את מידנייט בין קיירו לשיר באינישיטיב רק? להחזיר את מידנייט בין קיירו לשיר באינישיטיב. יש לה, כן, היה לה אפס. נכון, נכון, אני צריך לזכור להחליף את זה. אוקיי, אז הרצפה נדלקת. דבר איך קיירו. אוקיי, אני רואה שגם צל נופל, אני אומר, נו באמת, ואני זורק עליו גם ארבע אשן שפשוט עף עליו, אשן ירוק כזה שעף אליו, ומרפא אותו 11. 11 זה נחמד. כן, זה לא, לא מדהים, אבל טוב, יותר אותו מכלום אני חושב. ואני רואה את הבעיר ואני אומר, תאכל את זה, ואני יורה עליו שלוש אלדריץ' בלס. Not one but two but three. Not one, not two but three. Four is too much and five is right out. One, two, three. יפה, כולם פוגעים. אוקיי, טוב, הוא לא 30 פיט, אבל... כן, אתה רואה את ככה, וצל ככה מטלטל לו בזנב שמעל הרצפה. אבל גם, אתה רואה שהוא יותר סופג את המכות האלו מאשר נפגע מהם. אוקיי, רזיסטנס, לא נורא. עוד משהו? לא. גלגלי קוף 2. הוא מטיל הוא מטיל את זה על קיירו, אבל יש לו לג'נדרי אקשן כל בליינדס נפנס בליינדס. זה אחד הקסמים היותר חזקים שפחות משתמשים בהם. קונסייב 15. בליינד. רגע, אני טוב, מאוחר מדי להגיד אינספיריישן, אה? כן, די. דמת. בסדר, סוף תוך הבא אתה יכול שוב. איראן חצוף. אתם, אני אמרתי, אני אומר את זה כבר 13 פעם, תגידו לפני, ואני כל הזמן מבטר. נראה לי, זה לפעמים. לאיראן? לא, עד שלא ייקח לנו שעה. יאללה. תור מידנייט. תור מידנייט. מידנייט הסב אקשן. אור אוף ויטליטי. למה לא? חכה, כי אני הופך לארץ אלמנטי על עוד שנייה וחצי, אז... לא, אני פשוט חושב על התגובות האפשריות שלו, ואני חושב שאני יודע איך הוא יגיב. תמשיך. אוקיי, על ויטליטי, ואז...
אר-אלמנטל? אר-אלמנטל? לא הכנתי אר-אלמנטל. אני יודע, אני יודע, פשוט הסתכלתי עכשיו, הוא הרבה יותר יעיל לקרב הזה, אז... אמרתי לך את זה כבר. הוא אמור להיות הסרדי, כן, תן לי רגע. שטוק. יאל, תוסיף את זה ל-D&D Beyond, הוא יעשה לך את החישובים, הפרופישנסי כבר. לא, אני רוצה פשוט שיהיה לי את זה בשתי דפים, זה הכל. רגע, יש לי אר-אלמנטל? אין לך אר-אלמנטל? לא, אני חושב, יש לי אר-אלמנטל? אולי... תיקח את אר-אלמנטל מהקומה ה-15. נכון, אתם נתקלתם באר-אלמנטל, אבל זה לא מה שמעניין אותי. מה שמעניין אותי זה האם כבר הכנתי את הטוקן כמו שאני אוהב, והתשובה היא כן. רגע, מידנייט. מידנייט. וסייב דיס. קארקטר שיט מוכן, אטריביוטס מוכנים, טוקן מוכן, סייז תקטין קצת כי זה מאפן. תזכיר לי לייט וויז'ן וכל זה? מה? סליחה, מה? ויז'ן. ויז'ן 60. 60. לא. אני לא מפיק אור בעצמו, סבבה. סט. ו... אתה עושה את עכשיו? כן, עכשיו. מידנייט מגיע ברוח שערה לקרב. בום. עכשיו... כדאי לך פשוט להזיז את מידנייט. כן, רגע, אני רק... סליחה לגלגול הנמוך מהממוצע. אני רק אוסיף אותו לתור. אני מציע לך פשוט להזיז את הטוקן במקום להוציא אותם מהתור, להחזיר אותם מהתור. לא, פשוט... תסתיר אותם בתור פיגול של חושב. את ה... מישטב הזה התחלת בתור אר-אלמנטל. כן. לא היה מידנייט. היא זזה עוד מובמנט לפה, ואני אעשה עוד מובמנט לפה. אוקיי? ו... אני אעשה פלוטינג לאוויר. Yeah, this thing can fly 90 feet. כן. יש לו גם הובר, אם הוא יוצא מהקרה או נופל פרון הוא נשאר באוויר. למרות שזה מידנייט, היא פשוט תהפוך לחתור. ואני מסיים את תורי לידו, אז וולווינד. אז וולווינד. אין לזה שום קשר לגודל, אני פשוט מסתכל... זה לא פוגע גם בי? שלח וולווינד. אתה תפוס על ידו! יואל גראפל! שלח לי את וולווינד, אני לא רוצה לגלל בשבילך. מה זה עושה? זה סטרנג סייב? רגע, למה יש שני בלג'נינג? יואל, won't I get hurt from it? לא, אתה מחוץ לטווח שלו. תן לי רגע לקרוא את זה לגמרי. Each creature in the element of space must make a DC 13 strength save. Target takes 3d8 plus 2 bludgeoning damage and flung 20 feet away in a random direction and knocked prone. If it strikes an object, it takes additional bludgeoning damage. זה additional bludgeoning damage. For every 10 feet. האם גם אני אחטוף את הבלודג'נינג דמג' הזה? כן. לא. פרק דרה זה אם הוא עף עליך. כן, אם הוא מועף ונופל על הרצפה, הוא נופל 30 feet. צא לחטוף מזה. זה תלוי בכיוון. אבל הוא ישחרר אותו, והוא יכול ללכת על קירות ו... ולצא יש את הסלו פול. הוא מוק. נכון, הוא בהכרה. אוקיי. זה גלגול גרוע יפגע בקל. אוקיי, זה 13, אני לא מגלגל ביתרון, אני חושב שהוא יצליח. הוא יצליח. אז הוא לא מואף, אבל הוא כן חוטף את הנזק. And this is not a magical attack. ואני אעשה את גלגל D6 כאן. אוקיי. מה זה? זה ה-recharging של ה... כן. אני אעשה את זה בתחילת התור כדי לא לשכוח. שיר. שיר, הוא מסתכלת על צל וכזה. אבל רציתי... אין, תדליק לעצמך. אוקיי, ארק, מי אתה מרפא, יואל? לא בחרת. מי אתה מרפא בהטלה? אקשן, שיפצ'ינג, וואל שיפ. נכון, נכון. אז אין אור כרגע. לא, עשיתי את הקסם, אני לא משתמש לרפות. הווירווין זה גם אקשן, יואל. האור או ויטליטי זה אקשן להטיל? כן.
אוקיי. ווירווינד זה גם אקשן, זה אין. לא, אם הוא ניג... לא, ווירווינד קורה. קורה? לא, ווירווינד זה אקשן. ווירווינד זה אקשן? כן. כן, ווירווינד זה אקשן. אתה יודע, ווירווינד זה אקשן, אז... אני די בטוח שבהטלה של אורו הויטליטי אתה מרפא. אני גם בטוח שאתה באורו הויטליטי אתה בטלה מרפא פעם אחת. אתה בכל מקרה מונדרואיד יכול לבחור אם יש באקשן או בונוס אקשן כדי להשתנות. גם נכון. אוקיי, הבנתי. המחשבה פה היא שאתה מציל לזה כאקשן, לא נשתמש בבונוס אקשן כדי לרפא. אבל לא נשתמש בבונוס אקשן כדי להפוך. זה בסדר, הוא עכשיו אר אלמנטל ועמיד יותר. עכשיו נתחיל לרפות בכל ראונד. כן, אז שיר אפה קדימה. רואה פה את צל ומר בחור. היא כזה תעמיד את עצמה מתחת לצל. תתפוס לו כזה את הרגל, רגע, תתפוס לו את הרגל כאילו עם היד מהמגן ותשלוף מהכיס כמה חומרים, תצביע למעלה, תטיע עליו אלדריץ' בלאסט מלמטה כלפי מעלה בתור אקשן. אוקיי, זה כזה טינק טינק, אני רק אומר, זה רק מתקפה אחת שפוגעת עושה את האקסטרה נזק, אז הראשון עשה את ה-10 רדיאנט בסף והשני לא, אז הוא אף 20 פיט למעלה באוויר ושיר מהר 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 עם צל מעליה קופצת לפה, לגובה 10 פיט. מה הקובע שלה רגע? מה הקובע של המערה? 50. הוא פוגע בתקרה. אמרתי 50? כן, בוא נגיד... של זה 10. 10, אז היא תקפוץ לכאן בגובה 5 פיט שצל פשוט מעליה. The behir layer is 50 foot high. כן. כן. הוא פוגע כרגע בתקרה. כן, לא בתקרה. היא מעיפה אותו לתקרה, ומהר ועוד קצת, מהר. רגע, מה זאת אומרת קופצת? Dimension door, bonus action. Dimension door, bonus action. היא פה יורדת ל-5 פיט, כך שצל מעליה, ו... לא! אתה יודע מה, אני לא בקש מגריאל, פשוט תעשה את זה, כן. זה... סלאמפ ו... והיא נלמת. אז כן, אין לו... רגע, שאלה, אירן, האם זה גורם לו לאבד את הפוטינג שלו על הקיר? זה שהוא עף פתאום 20 פיט למעלה באוויר? לא, אתם ראיתם הוכחות שהדבר הזה פשוט הולך על הקירות, על התקרה. אז את מעיפה אותו, זה פשוט כזה... ואז הוא תופס שוב. אומרת לו... תנסה לא להתאפס, אני רוצה לעשות אותך מהיר, צא. זה הישיר, ואין לו עוד לג'נדרי אקשן, אז אברוס. אוקיי, אברוס יטיל את זה. שיעשה לי... אינטליג'נט סייב. זה אקשן, נכון? כן. היא קאונטר ספלס את. אוקיי. אוקיי, סבבה, אפרנטלי, קאונטר ספל, אוקיי, והיינשוף שלי יבוא ויסתכל עליו. אני לא... It's a hoot to see you. It's a hoot to see you? How are you? אירן, אם זה רלוונטי, ה-10 רדיאנט הוא לא קסום. אני יודע. אני סופר את זה ככה. דק סייב. הוא נכשל. ואנשוף חוזר לפה. באיזה גובה אנשוף? אני מניח שבאזור ה-10-15 פיט. אז הוא צריך לעלות למעלה כדי להגיע אליו. הוא צריך לעלות 15 פיט ממנו ואז לחזור אחורה. אז באיזה גובה עכשיו? אני מניח שבאזור ה-10 פיט. אוקיי. בהיר מחדש את ה-Legendary Actions. הוא נחשב עכשיו 20 פיט מעל מידנייט, שזה... 50, סך הכל. כן. אין לו יותר למעלה, כאילו. כן, אבל מה שזה אומר שהוא די בדיוק מחוץ לטווח של מידנייט. אוקיי.
אוריאל, חשבתי שזה יפיל אותו. הוא הולך לאורך התקרה, לכאן, ופשוט קופץ על על קלו. נו! מצוין! מצוין! הוא יעשה קלו will receive one claw. ואתם רואים אותו ככה שינק, ואתם רואים פשוט הבזק של של נוצות וברקים, וקלו כבר... ויונה אחת, נוצה אחת נופלת כזה. קלו, לא! And קלו is no more. הקומה הזאת פשוט לא טובה לפמיליארס. עכשיו מתו. יש, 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 יש. אבל הוא כן יחטוף את הנפילה. למה? לא, אין לו שום סיבה לעשות את זה. לא, אין לו שום סיבה לעשות את זה. כי אם הוא עומד פה, הוא עושה... 25 פיט. ללכת כל התקרה ולרדת 40 פיט. הוא עושה 30 פיט לכאן, ואז הוא עושה עוד 10 פיט למטה, ואז קופץ על קלו. אז הוא חוטף פחות. כן, הוא חוטף פחות. אוקיי, חמש. אוקיי, גולגולס יחסית גבוה. והוא ינסה לתפוס את קיירו. למה אותי? כי אתה קרוב. אני לא... איך כולכם מתחבאים מאחוריי, הפחדנים? תסתכל על ה-HP שלנו, שחר. כן, אנחנו כולנו חלשים. אני ההילר. אני ארפא אותך. אני ארפא אותך ואעשה לך גם דייבר. יש לי פאושן. אז הוא תפס אותך ומושך אותך אליו. נהדר, איזה כיף. זה 46 דמג'? 46 דמג', אוקיי. אין לך אימיוניטי ללייטנינג? כן, לא. איך אין לך אימיוניטי ללייטנינג? אני לא מאמין לך. טוב, טוב, בסדר, לפחות היה לי קצת טמפורי פוינטס, היה לי 15 טמפורי. ואז הוא עושה לך עוד קלו. ולא עושה, וככה אתה רואה את התופר מגיע לכבודך ופשוט ככה חורק את השיטה של השריון שלך, והוא ינסה לבלוע אותך. מה? למה? אבל אני לא טעים. זה עוד 40 damage and you're swallowed. עוד 40 damage, holy shit. כמו כן, כל הכפות על ביתרון, כי אתה עיוור. או, לא עיוור, restrained. לא, אני עיוור גם... לא, הוא היה עיוור עוד לפני. זהו, הוא היה עיוור, ואז restrained, אז תכלס הוא עכשיו באפס ו-swallowed. רגע, למה אני באפס? כי ההתקפה הראשונה עושה לך ריסטריינד, יותר ביתרון זה לא משנה, אז ההתקפה השנייה כן פוגעת, כי זה 22. בתור שלי לא הייתי אמור לזרוק הצלה. התור שלך מגיע. התור שלך לא הגיע. רגע, כשארית, אוקיי. והוא בולע אותך ומוריד לך לאפס. אם היה לו 15 קונסטיטו, טמפרי, זה עדיין מוריד לאפס? כן, זה נשאר לי 9 חיים כרגע. כל המתקפות פגעו. כן. וזה כל מה שהוא עושה בתורון, נגמרו לו כל הפעולות. צל. צל? אני מנסה! אני מנסה! יואל, הפכו אותי לטרנספורטיישן, מה אני אעשה? שוט! You are a tucker! שוט! אני מזכיר שהרצפה מחושמלת. עדיין? למה? כי זה היה הפאנסטאפ האחרון. הבנתי, אז אני על הקיר. רגע, אוקיי, אני מניח אגב שהמטאטה שלי נפל כאן. אז אני אמשיך ללכת על הקיר? לא, המטאטה שלך בא איתך. ואז אני... מה, למה? איך הוא בא איתי? כי אתה עליו, הוא מושך אותך, ואז... משכתי מהמטאטה. לא, הוא מושך אותך עם המטאטה, כי אתה מחזיק את המטאטה. אתה מחזיק את המטאטה, הוא משך אותך עם המטאטה, וכשהוא בולע אותך, הוא בולע אותך עם המטאטה. לא, אני עזבתי את המטאטה כשהוא בלע אותי. הוא פשוט מנסה להשמיד לנו את המטאטה. צל עושה הליכה לתקרה, ותוך כדי ההליכה הוא תוקף את הבהיר. בסוף ההתקפות הוא הולך לעשות כנראה בלינק לפה, אנחנו נדבר על זה עוד שנייה. בסדר? אז אתה, רגע, התחלת פה, אתה רץ על הקיר. התחלתי פה.
אז אני מניח שאתה רץ על הקיר, סוג של קופץ עליו קרח קרח קרח. אוקיי, אם אתה רוצה, לא, שנייה, אם אתה רוצה לעשות יותר מתקפה אחת עליו, אם אתה רוצה יותר מאשר one swipe וליפול הצידה, אני מבקש שתעשה בדיקת mounting על יצור שאינו אוהב אותך. הוא הורד אותי מחיים מלאים פלוס 15 ל-0. מה? כן, שחר. אני נכשל, אני לא מתכוון לגעת ברצפה. אני מבין. אני מתכוון לזנק עתידה. אני מחשיב את זה כאחד מהתקפות שלך. אתה עושה אתלטיקס או אקרובטיקס. אז אני יכול לתקוף רק פעם אחת כאילו? אז מה הפואנטה ב... לא, אתה עושה התקפה שהיא לתפוס עליו. ואז אתה עושה עוד התקפה עם מה שאתה רוצה, ויש לך בונוס אקשן פלר אם אתה רוצה. לא, אז אני מוותר, אני אעשה התקפה אחת לזה. העניין הוא שאם אתה עושה קליים, אתה בכל מקרה מקבל התקפה אחת לפחות. אולי שתיים אפילו. לא הבנתי. אתה עושה, כאחד התקפות שלך, אתה עושה... כן, או שאתה יכול לרוץ אליו, לקפוץ עליו, לתפוס אותו, ולתת לו התקפה, אם אתה רוצה גם בונוס אקשן התקפה ולהישאר שם. או לטלפרד. שוק הבנה להישאר שם בהתחשב בזה שלי. בהיט פוינט שלי. אתה כן יכול את היכולת האוטפוט נזק ההיסטרית שלו. אוקיי. מתוקף כך, אני הולך ונתן לו אגרוף ונדבר עוד מעט. אוקיי. Since he is preoccupied with my friend. He's digesting your friend. מה שטוב, שמידנייט יכולה להיכנס במרחב של אינץ'. כן, מידנייט יכולה להיכנס לפה שלו. ערן, אני אגיד לך, חבר'ה, מידנייט הולכת לטפל בקיירו. ערן, אני רק אגיד לך משהו אחד, אם הדמות שלי מתה, אני מביא לך עוד דרואיד. רגע, רגע, שחר, אתה לא עושה כמו אופורד שלי? אם זה מידנייט לא מספיקה לרפא אותך, וזה לא קורה. רגע, הדרואיד אין הדרואיד. הדרואיד אין הדרואיד, הטבעית אין הוורפורד שלי. זה היה יכול להיות וורפורד דרואיד. כן, כבר ראיתי זה, זה מעצבן. מידנייט עושה לומר מה עושה בתורו. אני חושב שדן סיים את תורו. זה היה מתקפה אחת, כן? אני לא מבין מה קרה לשנייה. אין לך מיליון מתקפות בתור מונק? הוא החליט לנצל את הבונוס אקשן שלו בשביל לזוז במקום להתקיף. אבל יש לו שתי התקפות בתור. לא אם הוא לא מנסה לשמור רציפות. כן, זה הדיון שפספסתם. אני עדיין לא מבין את זה, הוא מונק שיכול להגיד את הקורות כל הזז. לא, העניין הוא שאם הוא רוצה... אם הוא רוצה לתקוף את היצור, אם הוא רוצה ללכת לרוץ על הקירות, סבבה, בכיף. אבל אם הוא רוצה לתקוף את היצור בלי ליפול על הרצפה, קודם, בלי לגעת ברצפה, זה סווייפ, זה בדרך למטה. אז הוא רוצה, הוא החליט שהוא מעדיף, במקום לקפוץ עליו ולתפוס, ואז להרביץ, הוא מעדיף לעשות one swipe ואז לטפר את החוסר. אז אתה מחזיר את החוק מגרסה 3, שאם אתה תוקף באמצע התנועה נגמרו לך מתקפות? לא, אני חושב שאם אתה תוקף תוך כדי תנועה שאתה לא מסוגל לעצור, אז יש לך מתקפה אחת. אתה אומר שהקיר פה חלק לחלוטין, הוא לא יכול לתקוע רגע את היד. לא, אני אומר שהוא לא יכול לבצע את התקפה מהקיר, הוא צריך להגיע ליצור. ואם הוא רוצה להגיע ליצור בלי לגעת ברצפה, הוא צריך לטפל לפני זה. אם הוא לא מטפס על היצור... אם הוא לא משקיע בשביל לטפס על היצור... אפשר לנסות להעביר את התורות? אני מנסה לגרום לזה לזרום, ולכן אני לא התווכחתי על זה. אני אתווכח על זה אחר כך, לא תוך כדי הקרב, המשיכו הלאה. קיירו גלגל קוף 3. אני אגיד שהלחש של קיירו מתבטל. זה גם ככה לא ריכוז. כתוצאה מזה. בליינד סטפן זה לא ריכוז? וואלה. למרות שאני פרלייזד, אז כאילו שאני אינקפסיטלייטד, אז כאילו אני לא יודע. אוקיי, זה לא ריכוז, זה לא מבטל.
The Bahir vanishes. יש לך קאונטר? יש לך ספל סלוט? יש לי ספל סלוט, זה אני פשוט מבטל לי. יש לי קאונטר, אני חושב שיש לי קאונטר, היה לי תורי כבר. הוא ייתן לי את הזה, אני לא עושה כלום. כן. אתה מבטל את זה? כן. פאנ סטאפ זה לא... אוקיי. אריה אוף אפקט. זה כל מה שבמערה. זה כל מה שהמערה. זה תקף בתוך המערה שלו. אוקיי, אז מי רוצה לגלגל קוף 2? אז יואל, גלגל קוף 2. גלגל 2, גלגל 2, גלגל 2. 2. או, יופי. 2, קוף 2. אתם רואים את הרצפה נחשכת, אתם רואים את הקירות זוהרים באור מחלי. תור קיירו שגלגל דסייב. וקונסטיטושן לבליינדס. כן. שזה מאוד מטופש כשאני אינקפסיטייטד, אבל בסדר, אז קודם כל דס סייב. אין שום דבר שמונע ממך להטיל קונסטיטושן סייב גם אם אתה אינקפסיטייטד. לפי דעתי. אוקיי. מה לחסתי כרגע? זה מג'יק. הכל דאר. רגע. הכל מג'יק דארקנס, הבנו. לא, לחסתי איכשהו על... איך שצלחתי להפעיל משהו בטאג של קיירו. אז כמעט להפעיל את ה... אולי נוסף כזה, נראה את זה. טוב, סוקסס אחד, ואני גנגל קון סייב. נופ. אוקיי, you are still alive. תור מידנייט. מידנייט מתקרב לייצור. יש לו פה, נכון? והוא סגור. יש לו פה והוא בדרך כלל סגור. ויש לו אף. This is going to be disgusting, אבל האף שלו. אוקיי, תאר לי איך זה קורה. היא מגיעה לראש עם כל עצמת רוח שלה ופשוט... לא, היא מגיעה אליו, את רואה אותו ככה פוער את הפה, מוכן לירוק עליך משהו, לתת מכביס וזה כזה לתוך האף שלה. זה כמו ג'יני כזה שנכנס למנורה. אתם רואים את הבהיר כזה? קיירו? כבונוס אקשן. אה, עושה לקיירו אור הוויטליטי בתור בונוס אקשן. אוי ובוי. אוי ובוי. קיירו כזה. אם אתה יכול להחזיק לו את הפה פתוח, אני יכול לחזור לתפקיד שלי בתור טרנספורטיישן. לא, היא תופסת את קיירו כי הוא מדיום ולא אכפת לי מהגודל שלו. ועכשיו אני אנצל אתכם. דרך אף. האם פעם אחת ראיתם את הסרטון שמסביר מה קורה לבן אדם בחור שחור? אז כזה גלגל אתלטיקס כדי לפתוח לו את הפה. כרגע עיוור מרחף בבית. לא, אתה בדיוק מתעורר. אתה שם לב שאתה בהכרה למרות שאתה לא רואה כלום. הכל לוחץ עליך וה... כל מה שלוחס עליך גם מחשמל אותך קצת עם שוקים ואז משהו מושך אותך חזרה. האם זה הגיהנום? אולי. האם הפתרון שלי מצא אותי? אתה רוצה לעשות את זה ביתרון? מה? כבר זרקתי. סטרנגת 15. אני יכול לעשות את זה. הוא נכשל? אוקיי, שלופ. יש לי אקשן עדיין, לא? ואתם רואים את הבהיר כזה, קשיב לך, שוב, וכזה, וקיירו מוציא חוצה עם ענן גדול וכזה, מה זה היה לצאת מהפה, יואל, קהל? זה היה פעולה כדי לפתחות את זה. למד, זה מחשיב כאטק, יש לך מולטי אטק, לא? כן. ערן, אני רק רוצה להגיד... אז כן, יש לך עוד כפה אם אתה רוצה. ערן, אני רק רוצה להגיד שכשאני נשאב החוצה אני מנסה להגעת בדברים ואני לוקח איתי את המטטה שלי, לא נשאר בפה של הביולדר. של מהיר. גלגל דקסטרני. אוקיי. אתה רק צריך 25, תגיד לעבור. לא, אני שם את זה 15. רק צריך 15 תגיד לעבור. במקרה? כן, קח סלייט אוף הנד. האם יש לך אינספיריישן שחר?
יש לי אינספיישן ואני הולך להשתמש באחד מהם עכשיו. ואז נשאר לי רק אחד אחרון ואני אשתמש גם בו. אוקיי, אתה מצליח ככה באפלה לתפוס מה שנראה כמו מטאטא, מרגיש כמו מטאטא ולשלוף את החוצה. מעולה, אם זה מרגיש כמו מטאטא אני לוקח את זה. זה בעצם היה... זה אומר לזה, המטאטא של שיר. זה בעצם היה השקדים, אבל בסדר. לא נורא. כן, ה-19 לא מזיז לו. עידן, גלגל קוף 3. רגע, יש פה עוד מלא תנועה, שם אתה עוזב אותו? לא, אני יוצא לתקוף. אחד. אבל אני כן, קיירו, זוז שתי משפצות למטה. אוקיי. הוא יטיל ביין על מידנייט, קיירו ואברוס. עידן, בבקשה תשתיק. גם מידנייט, גם אברוס, גם קיירו. אוף! מה זה הדבר הזה? מה הסימן שלנו לבין? נסמן זה ככה. כל עוד נזכור שזה מה שזה אומר. שיר. טוב, אני אעשה דמג', באתי לו עכשיו עם קאונטר ספל עליו יבטל את הבן על כולם, אבל נעשה דמג'. רגע, זה לא הדף הנכון. זה היה מבטל, לא חשוב. דו דמג', אנחנו עושים ריאקשנס לריאקשן שלו וכל הזמן. אני יודע, אני עושה דמג'. נעשה פשוט אלדריק בלאסט. וואו, עם פלוס 8 קיירו נכשל. פאק. כן, הראשון פוגע, נגיד דוחף אותו החוצה דרך השני פילרס האלו והוא נתקע באחד שמאחוריו והשחרים מחטיאים אותו. כן, אז שיר תעוף מעל אברוס, תתפוס את קיירו ושזה עלה ל5 ויש לה עוד 25 שזה אומר עוד 10 ותגור את קיירו יחד לפה ותשים אותו כאן מאחורי קיירו, בוא לכאן. כן, זה מה שאני עושה. פה, עוד אחד. כן, אני יודע. זה לקח רגע. אוקיי, תן לי עוד קוף 3. אחד. כל החישוב של אקשן קורני הוא לא פונקציה פה. לא, אבל העניין הוא לאפשר או לבחור בין מולטי אטאק למובמנט זה הרבה יום. הוא יטיל את זה על מידנייט. אוקיי. אברוס. טוב, אני זה שצריך לעמוד פה בכניסה, אז אני אטיל את הקסם שיחזיק אותי. סבבה. Now there is free out four avaros! I want to break free! אוקיי, היה איזשהו קצת בלגן עם איך שמירור אימג' עובד, אז אני רק רוצה לוודא שזה ברור. יש לו עכשיו 4 אברוסים, אבל לא יש AC 18 ולהם יש AC, אם לא טועה, 14. כן. וכשמגלגלים התקפה, קודם בודקים אם זה פוגע, אם זה מטרגט אחד מהם או אותו. אז כן, כן. כן, אוקיי. אתה עושה עוד משהו? לא, אין לי משהו בבונוס. בסוף תורך הוא יטיל פריפייר על מידנייט ואברוס. זה מבטל לי את זה? כמה? יש לו. שנייה רגע. זה לא מבטל.
אני לא חושב שאני אבטל לך את זה, זה פשוט כולם זוכרים. אין לו ספל סלוטים או משהו, פשוט יכול לתת לו משהו. לא, לג'נדרי אקשן. זה לג'נדרי אקשן, צריכים לעשות כמה שיותר נזק ופחות יוטיליטי. תתחילו לעשות נזק. אני חושב שאנחנו במצב לא טוב. אוקיי, אז גם אברוס וגם מידנייט זוכרים. תתחילו לעשות נזק. צריך לעשות נזק, כן, אני פשוט להחזיק פה על נזק. יואל, איזה נזק, אני עיוור ועם ביין, אנחנו צריכים לברוח. לא, תעשה נזק. שחר, אנדריץ' בלסטים עד שהוא נופל. That's it. תעשה אותם בעיוורון איפה שאתה שומע את הבום בום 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 בום. טוב, בסדר, אני אחשוב על מה, יש לי משהו. הוא זז לפה ועשה מולטי אטאק על מידנייט. ביטמה. קונסטריקט, שכנראה היא עמידה לו. הוא לא יכול לעשות קונסטריקט בכל מקרה? הוא לא יכול לעשות גרפל, אבל הוא יכול לעשות נזק. לא. מה? נזק. הוא עושה נזק, אתה לא ריסטריינט. ואז קלו, קלו ובייט. סך הכל 12 ועוד 10, 22 ועוד 8, 30 ועוד 16, 46. רגע, היא גם עמידה להכל? לייטנינג. נייס. לייטנינג. רזיסטנס לאחרים. אוקיי, great shape to take. האמת שהארמור קלאס שלי הוא בכלל 15, כי עדיין לא הצלתי את המייג' ארמור בשלש. אוקיי, אז זה כל מה שעושה. אתה רוצה. אתה Cell will quickly make his boots of speed. He will move over here, he will shoot, and then he will move back. Actually, he will move even further. Shoot twice, you mean? Yes, I will shoot twice. Shoot twice. No, you don't understand, it's Cell, he will put two pieces to the cage. It's a skill that has 3 points, it's like... Double whammy. שש עשרה לא פוגע, 13 לא פוגע. אוקיי. גלגל לי קוף 3. מי? אל כבר על הדרך. 3. How much will this hurt? זה בסדר, זה בדיוק למה אברוס שומר קאונטר ספק. לא. אוף איתך, אוף איתך. טוב, בסדר, לא. על לזה אני שומר את הספל סלוטים שלי. קומפיוטר סייז נו. אברוס סייז נו. אוקיי, מי רוצה לגלגל את הפאנסטאפ? אני, יאללה. הרגע גילגלתי את הפאנסטאפ. לא, הרגע גילגלת לג'נדרי. אתה יודע מה? אל תגלגל את הפאנסטאפ, כי אני התעלמתי מהם לחלוטין בסיבוב האחרון. אנחנו נשאיר אותו דבר. אמרת או מחליאה, פשוט רק מידיון איתה שם. כן, אני טלנטי ממנו לחלוטין. אז בוא נשתמש באותו סיבוב. קיירו. אוקיי. אין לי הרבה חיים בכלל, אבל... ואני עיוור. אוקיי. אתה שומע אותו, תכוון עיוור. כן, כן, בסדר, בסדר, אני... אני די בטוח שאתה יודע איפה אתה נמצא בשביל הילינג לייט, אם אתה רוצה. כן, אני יודע, אני יודע, אני יכול לבזבז הכל עליי. כן, אתה יכול. אבל אני לא בטוח עד כמה על זה שימושי. טוב, קודם כל, אני אעשה לראות בו 3 פעמים אלדריץ' בלאסט. אל תוציא אחד, יש לך אברוס בדרך. אבל... לא חסר דברים בדרך. זה, כן, אתם יצאתם בי להילחם ככה, זה אשמתכם. תצעק, מישהו בדרך? לא, לך 5 צעדים של תצעק. לא, יודעים מה, יודעים מה, לא, לא, אני אעשה משהו אחר. בתור אקשן, אני הולך להטיל דארקנס עם לגאסי אוף סטייגיה. אתה בטוח שזה מה שאתה יכול להטיל בלי לראות? בוא נראה, ורבל ו... בוא נראה. מה רשום? בוא נראה מה רשום, חכה. כן, התיאור של הטארגטינג.
magical darkness spread from a point you choose within range to fill 15 points sphere for the duration. The darkness spread, לא רשום. אין שום משום from a point you choose. כן, אוקיי. זה אומר לי שאתה צריך לראות את זה. אבל, אם אתה רוצה להטיל את זה על חפץ כלשהו, לך זה. אוקיי, כן, אפשר להטיל, if you... אוקיי, אז אני אטיל את זה על המטטה. אני מטיל דארקנס על המטטה. אוקיי? Can you throw it in me? ממש. לא, אני לא זורק את המטטה. אני מטיל את הדארקנס, כך שאם אני לא רואה שאף אחד אחר גם לא יראה. If I can see, no one sees. Exactly. Fuck it, בתור בונוס אקשן אני אבזבז את כל ההילינג עליי, כי אתם הקרבתם אותי כמו סט. הצלנו אותך באמת. טוב, בסדר, בסדר, אני יודע. הכל בסדר, אני צוחק. אני צוחק, ועם זאת אני רציני לגמרי. הם הורגים אותי. לא, הם הורגים אותי. רגע, שחר, אני מוריד לך אחד, כי זה היה מצחיק. סבבה, אני מרפא את עצמי ב-16. סבבה. ובינתיים אני מנווט הרחק משם, אני שומע את הקרב שם, אז אני הולך לכיוון השני. עד שאתה נתקע בקיר. אה? עד שאתה נתקע בקיר. לא, אני אלך איזה 30 ככה. אתה פתטי. קיירו, גלגל לי קוף 2. אתה יודע מה? לא, שכח מזה, אני אעשה זה איך שאני רוצה. אוקיי. יואל, זה הרבה יותר שימושי, סמוך עליי מה שעשיתי. רגע, אני צריך לגלגל גם כל סייב בסוף התור שלי. כן, בבקשה. אני אשתמש באינספיריישן האחרון שנותר לי, ואני אזרוק את זה ביתרון. דרך אגב, הבין כבר לא קיים. אוקיי, מעולה. 17. אני כן אחוף, זאת אומרת, למרות שעושה זה איך שבא לו, אני כן אחוף קונצנטריישן. 17 מספיק, כי הוא לא לוגר בליינדד. גם הפרי פייר זה קונצנטריישן. כן, ולכן בגלל שהוא פיל פרי פייר, הבליינדס, הבין הולך. אוקיי, סבבה. טוב, מעולה, זה התור שלי. הוא מטיל על עצמו את זה. אהה, אוקיי. תור מידנייט. מידנייט חוץ מלמנוע ממנו ללכת, כל כך מה לעשות. לא. היא תעמוד פה, בשביל למנוע ממנו להתקדם, ותתקוף אותו פעמיים כי אולי נפגע. שזה וויזדם קודם. כן, זה קודם וויזדם על כל אחד מהם. אל תבזבז את האקשן. כאילו... סליחה, כן, זה רק אחד? וויזדם סייב. רגע, לא. תעשה וויזדם ואז... lose the attack or the spell. זה רק attack, אז הוא עובר את הראשון, אבל הפגיעה מחטיאה ואתה צריך לעשות את זה שוב פעם לשני. גם את הוויזדם סייב. אני גם ככה לא פוגע, למי אכפת? אוקיי, אז לא משנה. פשוט הוויזדם צריך לבוא קודם. אוקיי. רגע, מידנייט 30 פיט באוויר? לא. היא ירדה למטה שלו. כן, היא ירדה למטה. אבל עדיין נחשבת האוורים. מי אני יכול לרפא? את שיר. תודה מידנייט. שיר. אז עכשיו השאלה אם דיספל מג'יק נחשב ארם פול אפקט, כי הסנקצ'וארי יוריד לנו הרבה יותר מהנזק ממה שאני אעשה. סליחה, אתם צודקים, הייתי צריך לעשות את זה. רגע, אין שיר, זה לא ריכוז? סנקצ'וארי זה ריכוז, כן. כן? כן, פרי פייר צריך ללכת. אתם בטוחים שהוא ריכוז? אתה לא רואה פה קונסנטריישן. לא, הוא לא. הוא לא ריכוז. לא. זה חדרי שאני אוהב בו. גלגלתי 10. אבל הוא גם לא יכול לתקוף. כן.
כשהוא מטיל את הלחש, אז פסל של גמד מופיע לידו ופשוט עומד שם עם, עם פטיש מוכן. גרדיאן פשוט פסל של, פסל של גמד פשוט יצא מאדמה עם מחזיק פטיש. הלוואי שזה גמד גינה. טוב, יאללה, אני... זה דיסני פרמיישן, כן? אני אשתמש באינסטוריישן על הוויזדם סייב הזה. אפריל עובדת בשביל האויב? לא באמת אפריל. כן, אני אשתמש באינסטוריישן לוויזדם סייב בשביל לתקוף אותו. אוקיי. 18, עובר. ורשום נגד לחש, אלדריץ' בלאסט זה לחש אחד, אז שתי כוונות. כן. אחת, לא, לא! גלגל, גלגל קופסר. שלוש. גלגל קוף שתיים, כששתיים זה הבהיר ואחד זה מידנייט. מה? אתה מבין למה שאומרים אינספיריישן? נגד כדורי. קרן, שתי קרדיים כאלו צ'ום צ'ום לתוך החלל עוברות ליד מידנייט, ואז מה שהיא שומעת זה אוסף של משהו שנשמע כמו כללות בגמדית, ואתם רואים את הבהיר כזה גלגל קוף ארבע. אתה עושה לי פה צורות, אני רק רציתי לומר מה הבונוס אקשן שלי היה. כן, אני יודע, אבל זה אפקטים קוסמיים. עוד משהו? כן, שיר תחדש את הסוסרי פוינט שלה בבונוס אקשן. אוקיי. והיא תזוז לאחור כדי... אני לא רוצה שכולנו ניפגע בלייטנינג בולט. אוקיי. מאחורי הקיר, לכל דבר ועניין. עבר. טוב, דמג' דמג', נכון? סליחה, Toll the Dead, save נגד Wisdom. מצליח. איך לאחור? אנחנו רוצים להוציא אותו מהלב שלו. כן, זה מה שאני עושה. אוקיי. That's the plan? Guys? בסוף תור אברוס הוא מטיל עוד אש מג'יק מישראל על מידנייט. נהדר, כולם באים אליי. ואז הוא מסתובב עם מידנייט ויעשה שוב מולטי אטאק. אין עליו פרוסים. 27 ל... אני מניח... 11 נזק. 11 ועוד 6, זה 17? 0, immune to lightning. immune to lightning? air elemental. לא, resistant to lightning. resistant. אתה בטוח? כן. טוב, resistant. אוקיי, אני רציתי air elemental לא נכון עד עכשיו. תראה לי את הירידה. רגע, אז 17 ו... 11 ועוד 6, 17. אז הוא ינסה שוב להעביר את הזנב דרכך, ואז הוא ינסה לנשוך. אתה יכול לגלגל משהו מתחת ל... חושבים כאילו? נזק? 18 ועוד 3, 21. 21. לרגע, אלמנטה, אין איזה חסינות. עצר במיגנייט. אבל הוא לא יכול לבלוע אותה. וקלו... לא עושה פוגע? 17 לא פוגע. אני רואה 17 בלמטה. מה ה-AC של מידנייט הרגיל? אני רואה גם בדים סקין שלי כתוב 17. 17, אוקיי. אז לזה אין רזיסטנס.
שזה יוצא 46, היא נשארה על 3. 42. 42, נשארה יותר. וקלור נוסף. 3, יואל. תוסיף לך 3 חיים למעלה. לא משנה. And midnight is down. רגע, הוא לא השתמש בקונסטריקט בית קלו ואז עוד קלו? כן. ארבע? כן. וואו. אם הוא עושה גרפל, הוא יכול להחליף את אחד מה... הוא יכול לעשות גם סוואלו. כן, אם הוא מצליח עם הגרפל, אז הוא עושה סוואלו במקום בית. אה, יש לו איזה ארבע? רגע, midnight is down לגמרי כאילו? Yes, out. כן. אוי ביי. תורצל. כאן אני אומר לכם לברוח, אתם אומרים לי לא. יש לנו צל. תוקפים אותו בחצי מהדברים שזזתם, היינו כבר מורידים אותו, אבל אתם עסוקים לזוז. לא היינו מורידים אותו. כולם סיימו עם הטוקסיסיטי? יפ. תורצל. All done being toxic. טוב. אחד עושה פרזן דמג'. חמש. עשרים. טוב, שמישהו ייקח משם את מידנייט, אני אעיף אותו ונסתלק. איי איי, כן. 50. עשית כבר את הבוסס. אה, יש כפול מהירות, לא? כן. אז אתה בכיף לוקח אותה משם... יש לי 250... נותר לי 250. נותר לי 250. 250 מהמקסימום, אם הוא מנצל את הכל, אבל הוא יכול לעשות רק 100. אני מחלק את זה בשתיים, מעכשיו אני מחזיק את מידנייט. He's small creature. או. וואלה, כן, זה הרבה פחות... למען? לא, הייתי אומר... He's small creature שלא לובש שריון מתכת אפילו. לא, בשמאל עדיין זה לוקח לו, אם היית טיימי אז בסדר. אני על הגבול של... הכי נמוך של השמאל. עדיין זה שמאל. עדיין זה שמאל. טוב. בסדר. זה יהיה... 70? 5, זה לחזור חזרה לפה. אז זה 60. כלומר 70. 70. תעשה אליי 30, אז 60. 60 ועוד 50, 110. נותר לי עוד 290, כלומר... 145 לא, לא, 190, כלומר 95 אוקיי, עד עכשיו ניצלתי כמה בבקשה? 110 אוקיי. אני אמשיך לזוז לפה עם מידנייט. כך שזה עוד 40, הגעתי ל-150. אוקיי. אני will pull out the portable hole and open it underground. I will yell, get in if you want to live. Come with me if you want to live. And take midnight with you. ואני אקח לפה עוד 25, לבדי. ואני אעמוד ולא אזוז עד עד סוף התור. אוקיי, fun stuff, אני אגלגל. זה משנה אם אף אחד לא נמצא שם? כן, זה משנה. המערה נחשכת. ומי שיכול לראות, שאני מניח שזה אולי שיר או אברוס, הפסל של הגמד מתנדף. גם כנפי הטלפים שבלטו מעבר ל... כן. אני רק אסתיר את אברי ולא אמחק אותם. אירו. אוקיי, נתקדם רגע לכאן. 1, 2, 3, 4.
אוקיי, כאן אני כבר רואה אותו. השאלה האם אני אראה לו ולדריד דסט אני עכשיו קאבר, נכון? כן. כן, זה עובר דרך הקיר. אז אני אזוז עוד אחד. אוקיי, עכשיו אני אראה עליו 3 אלדריץ' בלאסט, האם הוא רואה אותי בדארקנס? אני מניח שלא. האם הוא רואה אותך בדארקנס? כן. מה אתה רוצה לעשות? אלדריץ' בלאסט. ביתרון או לא. השאלה אם זה יתרון או לא. כן, כן, אז אני מבין שאתה אומר מה אתה רוצה לעשות. כן, זה ביתרון. מעולה, אז 1, 2, אל, אל, 3, אל. לא מדהים, אבל השני לא פגע, אבל הוא אף 20 פיט אחורה. כן, השני לא פגע. אלא אם כן תעמוד ולא... לא, הוא צמוד לניצב, אז זה קצת מועך אותו לניצב. הבנתי, טוב, בסדר, זה היה אקשן, מובמנט, ואני אזוז חזרה ואני אכנס לתוך הפרוטובלול בשער המובמנט. אוקיי, אז אתה נעלם משם. כן. איפה הפרוטובלול? רגע, אני כולי נמצא עכשיו בדארקנס? רגע, רגע, רגע. כן. כן, טוב, מידנייט כבר נמצאת שם, וש... מידנייט לא בתוך הפרוטובלול. והיא מדממת, אז אם אתה לא מרפא אותה, לפחות תשאיר בחוץ שמישהו אחר יוכל. אני לא יכול לרפא אותה. אז... טוב, בסדר, אבל... אז תראה מישהו לרפות אותה. לא, יש לי פורשן, אבל זה אקשן. תכנס לבור. טוב, נכנס לבור. נכנס לבור. בסוף תורך הוא יורה מג'יק מיסייל על שיר, כי זה מה שהוא רואה. אוקיי, שיר. אוקיי, נו מג'יק מיסייל. נו מג'יק מיסייל. ותורשיר. שיר, בוא נראה מה הטווח שלי. I still believe we can kill him, but okay. גם אני. אני יכול שנייה להטיל פולימורף על מידנייט, היא מחזיקה עוד פעם את האמצע, אני אשים אותה איזה צו או משהו. כן, אז שיר תעשה לו קוויקן זה מיינד וויפ 90 פיט. כן, יפ, 90 פיט. זה כולל את הרדיאנט סול? אני מוודא. אתה יכול לשלוח לי את הדיור של זה בבקשה? אני שולח עכשיו, רגע. אינטליג'נט סייב. אני שולח את שניהם, כן, אני שולח את שניהם, רגע. הוא נכשל? כן, הוא נכשל. הוא נכשל, זה הטש המיינד וויפ, ורדיאנט סול. וחוטף דמג' זה כן, זה פלוס ה-10, זה פלוס ה-10. הוא חוטף תנאל, 10 בתור שלו, הוא יכול לבחור אם הוא עושה מוב אקשן או בונוס אקשן בתור הבא שלו. אוקיי, רק אחד משלושתם, ושיר קיירו. וזה וואן ראונד, אוקיי. קיירו, זז, למה אתה נשאר, למה אתה שם פה את הדארקנס? אמרת שאתה בפנים, לא? אני בפנים, כן. אז אתה בפנים, תהיה פה ותחווה את הדארקנס. כן, שאני לא אתבלבל לחשוב רגע. עדיין יש דארקנס, אני רק בפנים בתוך הבור. טוב, ושיר זזה לכאן, מניחת הידיים על מידנייט. מידנייט 10 HP. קול, תנקס. הנה, מי שרוצה לראות. פילינג הנדס. זה שיר... כמה היא זזה? 15. כן, היא תזוז זה פה. תיקח קאבר חלקי מאחורי זה. וזה עלה לשתי סורס ופוינט השטות הזו. ולחש רמה 2, אני מוריד. סיימתי תורי. בסוף תור שיר הוא יטיל על... בוא נראה על מה. בוא נעשה משהו שעוד לא עשינו עדיין. שלא בשת שיריון, נכון? אדמנטיינט פול פלייט. אף פלייט. היט מטל, אתה צריך לגעת. צריך לגעת? כן. שלח את התור של לחש. זה טאץ' ספל? מתי זה טאץ' ספל? מה? זה לא טאץ' ספל? שלח תיאור של אחת נקרא... זה 60 פיט! סיקסטי פיט? אוקיי, אז זה מחוץ לטווח, הוא לא יכול לעשות את זה. אז...
במקום זה... זה רשום לי טאץ'. כל דבר שהוא רוצה זה מ-60 פיט, הוא לא יכול לעשות את זה. אתם רואים מערבולת של אנרגיה כחולה, והוא... הוא קפץ. הוא קפץ? קפץ אלינו או קפץ מאיתנו? ערן, הוא אמור לפלוט אור, נכון? הוא פולט אור. כן, אז זה אומר, אתה נראה את האור שלו, הוא פנה צפונה במערה שלו. נכון, הוא פולט אור. אתם לא אמורים לראות את כל כך הרבה אור. אני עשיתי טעות בחשבון של זה. אבל זה אמור להיות הגיוני. טוב, אז עכשיו אני כבר לא יודע את זה. תור אברוס. פיט, אוקיי. בוא נראה. עכשיו פולימור, כי קונשנס, כי עכשיו זה יפעל. כן, יופי. אתה רצית להפוך לזה עם השתי ראשים, נכון? אבל אברוס רואה קצת אור. אברוס, תן לי ראונד אחד לפני. כן, תעשה רדי. ראונד אחד לפני אני צריך. אוקיי, אז אני אעשה רדי לפולימור פיף לבל. אז כאילו, אם יש לך גם משהו רמה 5 אתה רוצה. פרונטוזאור. אז פרונטוזאורוס, אני אכין. אומייגאד, יש לי דברים כאלה? יש לך אקשן שלם. אני רק מזכיר לך, ברונטוזאור כנראה יצטרך לעמוד פה כשאתה מטיל. יש פרונטוזאורוס. כבר עשיתם את זה. ברונטוזאור הוא ענק, תעמוד פה כשהוא מטיל. אוקיי. אוקיי, אני אכין ברונטוזאורוס. אוקיי. God damn, this thing is huge! רגע, איך הוא זז? זה אפילו לא הטור שלו. סליחה, this thing is not huge, it is gargantuan. הוא עושה מיסטיק סטפ. ואני רואה אותו פה. אוקיי. הוא היה הולך יותר ממה שהוא זז בלי. טוב. בסוף תורו, בסוף תור אברוס, רואה את הקצת קצת של אור, האור הזה נעלם. הוא מתחפר יותר פנימה במאורה שלו. אני רואה שהוא זז או שהוא פשוט נעלם? אתה רואה את האור קצת בקצה הראייה שלך, ואז האור הזה, אוף, נעלם. מפסיק פשוט? כן, מפסיק. It's invisible. בסדר. It's gonna hunt us down. No, we are going to hunt him down. Midnight, כל השיער של מידנייט עומד כרגע. It's all cell. הנה, זה הזמן לריקון. אוקיי. ריקון with I don't ice on the field. אוקיי. אוקיי. מה? שור. אני אזוז. תשעה 30 פיט ממני. אתה מתחתיך זה בטוח, אתה לא תימח אותו. אני אזוז לפה. אני אזוז לפה. I don't see it at all. נכון. I'm pretty sure it's invisible. ואז אני אזוז לפה, יש לי מספיק מובמנט בשביל זה, אפילו לפה, ואני אעשה הייד. אוקיי. מה בלישאר 30 פיט ממני לא ברור? התכוונת יותר או פחות? איפה אתה? מי רוצה לגלגל פאנסטאפ? אוקיי. רגע? אני רוצה להשתקר רגע? פאנסטאפ זה הרשתיים? יואל, אני רק רוצה להזכיר לך שברונטוזאור, פה הוא לא יעבור, אז תעמוד אחרי הרצפה. שתיים. הרצפה מתחילה לזהור. היה בחשמל שלך. אבל אנחנו מחוץ לעזור, לא? כן, אתם מחוץ לעזור, אבל אתם רואים, אתם יכולים לראות את השפה שלה, איפה שהמערה שלו מתחילה, שמתחיל לזהור. קיירון, מה אתה עושה?
טוב, התור שלי לא יהיה מדהים, כן? אני פשוט אשתמש באקשן בשביל ארמור אוף אגתיס ברמה שנייה, כי עכשיו זה הזמן לבזבז את כל השטויות שאני לא משתמש בהן. איזה קרב קשה. כן. אז הנה, אני זורק את זה. טוב, אבל עשר? כן, זה רמה שנייה, זה עשר טמפורארי. זהו, זה התור שלי. מידנייט? אוקיי, מידנייט. אקשן! To all! כן, זה 30 פיט מנקודה שאתה בוחר בטווח של 60 פיט, אז זה לא חייב להיות בדיוק. אבל אני כן צריך לראות פחות או יותר איפה נמצאים. כן, צריך שכולם יהיו בתוך עיגול של 30 פיט. אז כל מה אותי אתה לא רואה אז. לא, אני מסתכל למטה. מינט עומדת מעל הבור, היא יכולה לפגוע גם בך. אבל יש לי את זה בארטיס, ככה. קח את ההילי לכל הרוחות. אתה מבין את זה שסטארט הגארפקס ואובג'ק אינטראקשן שצעקנו עליך חברי הקבוצה, אתה מסתיר? תקבל את זה. שמה? קח את ההילינג. ששמת את אותו קובייה ששמת על הדארקס בתוך החולצה כדי שלא יסתיר לנו, נו. אוקיי, בסדר, בסדר. קח את ההילינג. I need to choose creatures, I don't need to see the creatures. אה, מעולה. באמת? זה לא באמת משנה. Choose up to 6 creatures in 30-foot radius sphere. אוקיי. בגלל שזה לא מולטי-טארגטינג, זה אזור, אז זה תופס את כולם, whatever. זהו? עוד משהו? רגע, עוד שנייה אחת. די הספל. די, תזוז, 1, 2, 3, 4, 5, מקסימום שלה לפה. אה, לא יכול לעשות את 25? כן. אני מניח שאברס מטיל את ה... ברונטוזאור. אוקיי, גם אם אני מניח את הברונטוזאור בצורה הכי נדיבה שיש... רגע, אני אזכם קדימה. רגע, אבל ערן, זה סקוויזינג, ועל פי התנועה עינה 25 מכל סך התנועה שלה, קח את התנועה של ברונטוזאור, תוריד 25, היא יכולה לנוע עוד קצת. פומפ, תשאיר לך, והיא ממלאה את כל המערה, הדבר הזה עצום, גם אם מחשבים שרוב הגודל שלו הוא לאורך, הוא עדיין צפוף מאוד פה בתוך המערה הזאת. כמה תנועה יש לברונטוזאור? כתוב פה? 30 פיט. 30 פיט? אז יכול לזוז אפס פיט קדימה. כן. טוב. כן, רק בשביל זה שאלתי. אתם רואים שעל הצבא של הברונטו יש שלשלת עם קלו, אבל זה ממש... אני יכול לדעת בחוץ. אוקיי. יש עליי דארק ויז'ן טבעי, כאילו קסום. סליחה, 60 פיט, סייט. אוקיי. תודה. עשית לייט, לא סייט, נראה לי, או שאתה אפשר לכולנו לראות דרכה? זה לא אמור להיות. אני רואה את זה, מה שהיא רואה. אוקיי, it's in all players journal. לא, זה בסדר, זה בסדר. זה יותר קל לי ככה, זה פולימורף. מה שאני עושה במה שנשאר לי מהבונוס אקשן זה למשוך את הצוואר בין הרגע לפה. No, you can't see it. אוקיי, שיר. There's a bronto bot in this cave. כן, שיר זזה לפה. ואתם רואים אותה, שם הוא נמצא, כי בזמן שצל עשה את הריצה המטורפת שלו באזור, היא הטילה עליו quick and haste, ולמרות שעשתה את זה מהר, הצללית על הרצפה רצה אחרי צל ולא תפסה אותו, עכשיו היא אמרה לו איפה הוא. זה...
והיא תנוע לפה ותעשה רדי אקשן ל... כן, לא, עכשיו, לא משנה. רדי אקשן לראות חץ מההנד קרוסבו שלה. כשמישהו יגיד לה איפה נמצא היצור, כאילו היא ברגע שמישהו יגיד הוא שם, היא תראה לה. איפה שאומרים שהוא שם. היא אומרת, מישהו יצעק הוא שם, או אם אתם מידנייט, משהו כזה, אני לא יודעת את זה כל הנושא עכשיו. כן. מה אותו? והיא מכוונת את קרוסבו שלה פשוט. כן. אוקיי. פאק, אני יכולה אותו. לא מאוד מועיל. כן. טוב, אני פשוט אשאר פה בינתיים וזהו, אני באמת לא יכול לעשות כלום כי אני לא יכול להשתמש בריכוז שלי לכלום. למה? כי אני מחזיק את הריכוז על המפלצת הנחמדה שלנו. אה, נכון, הפולימורף. אוקיי. תורצל. מה זה הייסט? שלוש, כן. אז רגע, אז שירתי לה הייסט עכשיו. כן, כן. אוקיי. פשוט מבחינת תיאור, זה קרה בתורו של צב שתי המהיר מידי. אני מתנצל שאני מעכב אותך, אני מחפש פה משהו. מה, אתה מחפש לראות אם יש לך בונוס של 30 או של 20 לפרספשן? אני חושב שהוא מחפש לראות אם יש לו, היה לו איזשהו דאגר של בליינד סייט או משהו? יש לו דאגר או בליינד סייט? לא. האם הוא אטיונד לזה? הוא השתמש בו קודם. לא, הוא לא אטיונד אבל. הוא לא אטיונד? אם הוא לא אטיונד אז הוא לא אמור לקבל את הבליינד סייט. הוא בלי בליינד סייט. בשנייה שהקוביות יגלגלו אנטי מג'יק פילד, גם האינביזיביליטי של הייצור יעלה. זה נכון. הבעיה היא שצל לא יכול להיות בתוך האזור בזמן הזה. יפ. טוב. אוקיי. אתה יכול לחזור אליי עוד רגע? טוב. סמון רול פופן סף. רק צריך לזכור של צד מגיע לפני הפן סף. אלא אם כן עושה רדי אקשן דאש או משהו מוזר. אחד. או, לוק. הרצפה נחבט, המערה נחשכת, and the thing makes light again. כן, טוב קיירו. אוקיי. כן, ונראה לי שבאמת מידנייט רואה אותו, פשוט ככה כמו קמילין שחיברו לו את הקלוק, הוא פשוט ככה על הקיר ככה, והוא כזה... אוקיי, אז בואו נראה, אני אעוף לכיוון, נראה אם אני רואה משהו. אתם שומעים מכיוון המערה כזה? אוקיי, שמענו... אוקיי, בשביל הבהירות, אם מידנייט נכנסת פנימה, אברוס מגלגל את הבילד צ'ק. אוקיי, בואי רגע. אוקיי, אז בואי אחד לכאן, אוף מעליה פשוט. מעליה אתה לא תצליח במקום, מתחתיה אולי. מתחתיה יש לך מספיק מקום לעבור. כן, יגרגן שוב, אין שום בעיה. אוקיי, אני רואה את היצור. הבעיה שיהיה לו קאבר, לא? Why can't I send this to the back? לא, אין לו קאבר. מה? לא, לא אמור להיות לו קאבר. יש לו קצת קאבר. פסה בגלל גדול. למה, יש לו... קאבר יש קובייה שלמה חשופה, הבן. אני בקושי רואה אותו כי העמוד הזה מסתיר לי, עושה חושך כאילו לכל הדבר הזה, הוא עושה חושך. כי
כאילו, הדבר היחיד שאני רואה זה כאילו, הקצה של הזנב שלו כאן נראה לי. זה קובייה שלמה, הזנב שלו. כן. כן, אני אקבל את זה. גם, תחשוב על זה שבכוונה אתה רואה יותר מאשר הקירות, כדי שזה לא יהיה מאפן, אז להתחשב בזה, אבל כן, יש לך מספיק מטרה שם. מעולה, אז יאללה, שלוש אלדרד ג'י בלסט באדוונטג' וניו, למה מזבס איתור אחד בדארקנס? אל תשכח לא לתקוע את מידנייט ואת כולנו עם הדארקנס. השני פוגע לך, מטיס לו את הזנב ולא נראה שזה יותר טוב. אוקיי, בסדר גמור, אז שניים פגעו אני מניח. סליחה, כן, שניים פגעו. כן. אחת שאלת אותו רמה. אני פשוט ראיתי, לא יודע, משום ראיתי רק שניים בהתחלה, כן. וזה היה 40 מובמנט, אז יש לי עוד 10. לא שאני נכנס פנימה, אבל אז זה יחבל לי את הלייט, או שאני הולך אחורה. אני אלך קצת אחורה. אחורה. ככה אני יכול לדאוג שיתקפו רק אותי ולא אותך. טוב, רגע, אני אלך עשר אחורה. שחר זה פרי אובייקט אינטראקשן לחסות את מקורו. הבנתי. רגע, בוא נראה כמה רדיוס זה עושה, כי אני חושב שאתם יכולים פשוט לעבור אותי בשבילי. אתה חוסם לכולנו את הראייה. כן, אבל מצד שני אני גם חוסם לו את הראייה מאיתנו. לא, אני כל כך גדול שהוא יראה את הראש שלי לפני שהראש שלי יגע. אתה זה בסדר, אתה גוש של בשר, אתה לא יודע... שחר, כל השאר מאחורי קאבר, רק מידנייט, זה לא... תחזור. כן, תגיד שאתה אפילו יכול לקחת קאבר בלה מאחורי מידנייט. סבבה, אז אני לוקח... אז רגע, אם אני יורד עם המטאטה מתחת לרגליים של מידנייט, האם זה קאבר מלא? אני יכול להיות מתחת לזנב של מידנייט, אני מבטיח שהיא לא תחרבן עליך. אוקיי, מכיוון שמידנייט היא huge וקאבר הוא medium, אז היא כן יכולה לספק לו קצת קאבר. יותר מיוד. סבבה, אז אני מבטיח שמידנייט ככה שיש קאבר והדארקנט... מניח. אני איבדתי אותך לרגע. איבדת אותי? כן, היה קטיעה. אוקיי, אז אני אומר פשוט שקיירו אז נכנס כאילו מתחת כאילו למידנייט, וכשיש קאבר מלא אז אני מניח שהדארקנס לא מפריע להם. לא, הוא עדיין מפריע להם. עדיין דארקנס עובר קירות, זאת אומרת הוא wraps around walls. אוקיי. שחר, אם אתה רוצה אתה יכול ללכת לפני מידנייט, לחזור מאחורי מידנייט ולהיות בחלק העליון של מידנייט ואז הקאבר לא מפריע להם לעבור מתחת. העניין הוא שיש אורה של דארקנס מסביבי, אז או שכאילו תעברו קדימה, תתקפו. זה אובייקט אינטראקשן, תגיד, אני מכסה את הקצה של המטאטה שפה לדארקנס בשק. אני לא בטוח אם... אני אגיד לך משהו, אני לא רוצה לעשות יותר מדי מטה גיים, כבר אמרתי שאני מטה... אם אתה רוצה לקחת המטה, אין לי שבעיה, אתה רוצה לקחת המטה שלך? אני מניח שיש איזשהו, יש לו כמה עיצובים ואתה יכול לעשות את זה רק על חלק אחד, פשוט לקחת לקצה שלו, לתוך התיק. אני חושב שיש מספיק מקום לעמוד. טוב, בסדר, אז אני אעשה את זה למרות שאני חושב שזה כאילו, זה... באופן עקרוני לא אמור להיות מאפשר, וזה כי אתה פשוט נחמד אלינו. יש לוחם דראו שעושה את זה. אפשר לחסום דארקנס אם אתה סוגר אותו לגמרי. כן, אוקיי. לא, אני יודע, פשוט... אוקיי. תראו אותו טיפ, יש לוחם דראו שעושה את זה. אני יודע, פשוט הטלתי זה על מטאטה, האובייקט היה מטאטה, אוקיי? אוקיי. מידנייט פשוט שומעת שאף אחד יבוא. רגע, בסוף תור קיירו, הוא יעשה... דבר ראשון, הוא צריך לגלגל הבלתי צ'ק. והוא נכשל. יש לי קווים מעמודים ממנו? זה לא נורא משנה ממה שתכנן, אבל הוא נכשל בקריזמה צ'ק. אגב, למה? אני לא מבין למה אתה רוצה שאני אכבה את הדארקנס? אם אתה לא רואה אותו והוא לא רואה אתכם, אתם תוקפים רגיל, הדארקנס לא מפריע לכם. אבל הם רואים... לא, זה מפריע לי, זה מפריע לי לקונטר. כן, אבל תחשוב... אם אני רוצה למנוע ממנו גם פה, כל לחש... שהוא לא מתקפה זה מונע. מה? אנחנו צריכים רק לתקוף עכשיו. מה מידנייט עושה? היא משמשת כפקק. היא פשוט נשארת תקועה שם? היא עושה רדי אקשן אם הוא יתקרב. אוקיי, שיר. רגע, בסוף תור שיר. בסוף תור מידנייט.
הוא יעשה את הוא יטיל הבילטי צ'ק. הוא יעשה הבילטי צ'ק, הוא יצליח. שרו לו לג'נדרי אקשן אחרי שהוא השתמש בשלוש על האוסר? כן. וואו. אתם שומעים עם עצוב כזה. אוקיי, אז... אבל כן, מינה תראה אותו כזה... נעלה. שיר פשוט, תלך לכאן, תסתכל למעלה, תעשה... היא לא יכול, היא לא רואה אותו. האם אפשר לראות רנדומלית לכיוון הזה ולכיוון הזה אלדריץ' בלאסט פשוט? כן. איזה ראשון? הראשון זה האמצעי, השני זה השני. אוקיי. אתה יודע מה מצחיק? לא היה לך דיסאדוונטג' אם לא היית מתעקש שאני אכבה את הלייט. זה לא קשור. למה? כי הבהיר כרגע בלתי נראה. אבל אם הבהיר גם לא רואה את מסתוקף, אתה סטרייט רול. שחר, לא מבנתי עכשיו. אני רק אומר את זה. עד מזה! אוקיי. אמרתי חיסרון, למה אתה זורק לי את זה ככה רגע? וזה השני, לראשון אני זורק עוד פעם, די 20 פלוס 8. וזה 13. קרן אחת, צ'ווו, חותכת קצת את הקיר הרחוק. קרן שנייה, חותכת את הקיר הקרוב. והיא תעשה את זה בתור קוויקן כמו שאמרתי מקודם, ותעשה דשא מקודם. אפשר די לזוז לשם? למה עכשיו זה אומר ל-35 וכל זה אמר ל-30? אוקיי, אברוס, יש לי כלום וחצי לעשות. איפה צל? מאחוריך מסתתר, אתה לא רואה אותו. אוקיי. הנה הוא. רגע, אני הולך. צל! שקל בלום. אבל... אבל בכל מקרה חשוך פה. נכון, אבל איבא מלא באור. לא משנה, זה מוריד קצת את האור של היצור הזה. אוקיי. בלום כאילו, רגע, אתה יודע מה? אני אתחבא פה. בלום זה גדול. סבבה. בתורו הוא יעשה ככה. סליחה, כמה זה היה? אוקיי, ואז הוא יעשה ככה. אני מסתכל על התקרה עם לראות סימנים של משהו שובר שהוא התקרב. תעשה בתוך הפרסף שאני מתאר את זה. וזה כמו שעושה בתורו, תורצל. איזה כיף. אל תדאג, יש לי סטונסרי פוינט, אם אני נכשל בקריזמה אני יכול להטיל שוב, אני יכול להיכנס. אין לי מה להיכנס, אין לי מה לראות שם. מה שאני עושה זה את הדבר הבא. מה? אתה יכול לעשות פין פוינט למיקום שלו. אין לו מספיק היט פוינטס לשרוד את הפין פוינט של המיקום שלו. יש לו גלום, יש לו ג'אנט, יש לו הייס. כן. הוא יצליח להפתיע אותנו, אל תדאג. הוא כרגע עושה... או, יופי, מצאתי את זה. הלא, פריקן לויה, אוקיי. צל ישים או אול ברינגס. אתה רואה איפה אני מסמן? לא. תצייר. שור. מה אתה אומר, הוא יגיע אלינו מאחור כמו שכנראה רן מתכנן?
אוקיי. Just so you know, this guy doesn't need to use the floor. I know, but I have absolutely no idea what to do about the other stuff. Okay. That was my hasted action. Action! I will move... אני לא עזיס את עצמי כרגע טוב. I will move a step on Pronto Midnight. Shoot an arrow this way. Actually, over here. אוקיי, אז כנראה שרול 20 נתקע לי, ואני לא רואה מה אתה עושה, אז רק רגע. מה? אני מסמן איקס קטן כדי שיהיה את זה. עידן, אפשר להציע לך משהו? כן, בבקשה. תירה לרונות. העניין הוא שאני רוצה שהרונות קודם ירידו לו את זה. בשנייה שהוא תוקף הוא יאבד את האינביזיביליטי בכל מקרה. זה כמו סנצ'וארי, בשנייה שהוא תוקף הוא מאבד את זה. אם תדפוק את המאג'יקל לייר שלו בטעות, זה יעבוד. לא נראה לי שזה יעבוד, אבל זה ניחוש. זה יעיל למשהו ש... שור, על שוט ברונס. רגע. אני עדיין רואה אותך באותו מקום שבו היית קודם. כן, אנחנו לא רואים... זה מסביר למה... אני מתכוון לחזור לשם. אוקיי, אז אני לא מבין מה עשית בכלל. תקשיב. Show your work. שיניתי, חזרתי וחזרתי למקום, ויש לי את המובמנט לעשות את זה. Show your work. רגע, היה לי מרצה באוניברסיטה שאמרתי, אם אתם יוצאים מהבית וחוזרים הביתה, לא עשיתם עבודה באותו יום. אתה עדיין צריך להראות לו את התזוזה שלך, כי אם אתה יוצא לו מהטווח, אתה יודע, אז מקבל את הכפוף. כן, show your work. אוקיי, אז לשם אתה הולך? הלכתי מפה חזרה לפה, ואז הלכתי חזרה לפה. ומה עשית כאן? לא יודע, הסתכלתי מסביב, אני יורה לזה רונה וחוזר חזרה. כרגע אין רונות נראות במערה, הכל כזה אפילו חשוך יותר מהרגיל. אז אני סתם ערה לפה. איפה אני מסמן? לא, אני אסמן לך איקס. הנה צהוב. לא, את זה. כן, את זה יופי, צהוב. הנה, אתה רואה פה? על התקרה יש פה זה, לא, כן, על לא על התקרה, על הקיר שממשיך את זה כאן, כאילו, אני יורה לשם. אני אפתיע אותך. רגע. באמת, אקשנס. ארבע, אוי גאד, לא, זה לא מה שעשיתי את זה, בסדר. יאללה. רולינג, בדיסאדוונטג' נכון? אז תתעלה מהראשון, הנה הדיסאדוונטג' והנה השני. טינג טינג, תזים הקירות. פעמם. תקשיב שנייה, יש עליי מלא דגרס, הם עליי. אוקיי. אני לא יכול להסתכל על הדף דמות שלי ככה, אני לא מבין מה קורה פה. הם עליי, אני פשוט מוריד אותם. אוקיי. מוריד להם את הרד בוקס. אתה יכול להוסיף בקוונטיטי במקום דאגר, אני לא טועה שאני לא טועה שאפשר. anyway, בסוף תורצל מינייט שמה לב לדבר הזה שמופיע, או פשוט ככה פוער את הפה שלו תוך כדי ומשגר על מינייט ועל חיירו קונוס 20 פיט רדיוס אחרי שהוא עושה את שלו. אחרי שהוא עושה שלו. אני אראה אקשן. כן, אבל זה קורה אחרי הטריגר. הטריגר זה הוא מטיל לחש. מה הרדיוס של הקונוס שלו? כאילו, מה הטווח? בוא נראה. גדול. 30 פוט קון. אוקיי, סבבה. אני רוצה לציין שהראש שלי מחוץ ל-20 קוטפון. כן, אבל תופס את ה... אני רוצה לציין שטיירו אמרות זה די פול קאבר. זה קורן, זה תופס את כולם. קורן... וויזדם סייף, קדימה. עשו שניכם וויזדם סייף. אוקיי.
אוי, מידנייט לא יכולה לברוח ואין לה מה להפיל מהיד, זה נפלא למידנייט. מי נחשב? מידנייט נחשבה, כיום הוא הצליח. רגע, למידנייט יש יתרון? הוא אמר, למה? 15 לא מצליח? אני מוריד אינספיריישנס. אוקיי, 15 מצליח. עכשיו אתה יפלול לתנו. מעולה. יאללה. הוא כן עושה זה, הוא כן עושה זה מ-30 פיט על הקיר, אבל למיד את לא אכפת. לא מתמוטטת, לא! אוו! דאם! ושיר כמובן זה, אתה נערה מתמוטטת, לא! זה כאב. רולף הפרסטוף. דיפלודוק, ברונטוסאורוסים הם לא טופים, אבל ברונטוזאורוס הזה חושף לה שיניים, ואם היה לו אוזניים היא הייתה כלפי מטה. כן, הברונטוזאורוס עושה כזה, כאילו ראיתה את כל התוחדות שלו. A4 Q2 וואי, איזה גלגול. 6-8-8-6-6. כן, זה יפה מאוד. טוב, מי מגלגל? אתה, תהיה תוכל מגלגל. קוף מה? אתה פעלת אחרון. 2 הרצפה מחושמלת. אבל הוא לא עומד מחוץ לזה? אני מפרש בקצת יותר בנדיבות את איך שהברונטוזאורוס נראה, הוא לא קוביה של 20 פיט על 20 פיט, ולכן הוא יכול לעמוד עם הרגליים בחוץ עם הראש בפנים. כן, זה בסדר, זה כאילו ככה כזה. אני מדמיין אותו פשוט כזה עושה מין סיבוב כזה מוזר עם הזנב ופלינק ומחזיר ומרעיד לנו את המאורה. אנחנו רואים אבנים נפלות עלינו. זה מין ככה כזה. קיירו מרדרהם! כן, קיירו. אוקיי, pre-object interaction, אני מחזיר את הדארקנס מסביבי, ואני אורה לו 3 Eldritch Blast לפנים של אותו בחור. אז בבקשה. 1 2 3 יפה, אתם יודעים לספור את 3 ילדים. כולם פוגעים. נייס. מעולה. ואני אתרחק מכאן כדי לא להסתיר לאנשים אחרים. אני חושב שבאמת מידנייט עם מכה אחת הורידה מכה אחת יותר מאשר כל סיבוב סך הכל קודם. אני רק רוצה להגיד שזה גם מג'יקל. לא, זה לא מג'יקל. לא, זה לא מג'יקל כי זה לא ווילד צ'יפ, יואל, כי זה לא ווילד צ'יפ. נכון, זה לא מג'יקל, הטיליון לא שם. אוקיי, ואני אתרחק 30 פיט אחורה, כדי לא להסתיר לאנשים אחרים עם הדארקנס שיש לי, אז אני אזוז כאילו אפילו לכאן. אגב, אני מוודא שאתה זוכר שהידיים שלי הם לא מג'יקל. It counts as magical to overcome resistance, it's not magical. אוקיי. יש לך את האינסיגניה אוף דה קלו, לא? אני לא חושב שפגעת עם אנאון סטרייק אפילו פעם אחת. הוא פגע כמה פעמים. כן? עם אנאון סטרייק? פגע. כל מפגש הקודם אני הייתי המקסימום דמג'. כן. עשיתי יותר נזק מיואל. אני חושב שהתייחסתי לזה כבלאג'נינג רגיל. זה אחת הסיבות כנראה שהורדנו לו הרבה. כן. אוקיי. אני צריך לציין את זה קודם. כן, אנחנו נגיד. אתה יכול לזוז עוד אחד? אתה יכול להתקדם עוד אחד פשוט, תקדם עוד אחד. נתתי לכם את הצורה. בסוף תור קיירו, את זה על מידנייט. אוקיי, קודם כל, על הצבא של האיקור זה קטנה. על הצבא של הברונטו יש שרשרת של הסיגניה. יואל, זה לא טוב. הפולימורף תופס את זה. תזכור שאתה חפץ בדארקנס לאדוונטג' שלכם, לברוח לתוכנות. הפולימורף חפש את זה. יש לי צוואר להחזיק חפץ קסום, אתם תגידו לי, לא, לא, זה לא אפשרי עכשיו? לא, זה הפולימורף. הפולימורף, אתה יכול לגרום לו להחליט מה הוא יחזיק, לא? לא. Not ruling, but rule it. Can be any beast, לא רגע. Gear melds into the new form. אין פה בחירה, יואל. כן. דרך אגב, אני רואה שם את המשפט הזה. מה?
אבל אני חושב שנתעלם מזה, מה אתם אומרים? אני חושב שזה נועד אך ורק לאפקט נגד unwilling creature. אני מתקדם קדימה, תעשה את ה-lightning damage שלך. רגע, דבר ראשון תגלגל סייב על הבליינדנס. היא לא הייתה מעולפת, היא לא הייתה מעולפת. לא, אבל היא shape changer. אבל אני חושב שזה אמור להיות רק נגד ה-host. תגלגל את ה-save נגד הבליינדנס. Lightning, לא? בליינדנס. שכחת, הוא הטיע לך לחש, blindness deafness, קונסייב, יש לך קונסייב בשמיים בתור ברונטו. נכון, יש לך קונסייב בשמיים בתור ברונטוסאורוס. עתיד קונסייב של ברונטו. לא, יש לו פלוס 3 רגיל. כן? איך? אין לו בונוס? לא, יש לו בונוס, יש לו סייב. יש לו סייב, אל תזלזל. אאוץ'. אוקיי, פאק דאט. כן, מה ברונט עושה? יש לו פלוס 6, יואל. אה, כן, לייטנינג פלור. 9 לייטנינג. 9 לייטנינג? אני יוריד את זה עוד שנייה. וזנב. אל. פריאמפטיב אל. אתה מוכן להצמיד את הראש שלך אליו בבקשה? זהו, התוהית לא בשמיים, אבל הנזק, אויש. אני די בטוח שהם נחשבים כמובן. קודם לראות נזק מבוזבז. כן, שיר אומרת, צל, יש לך שיש להיות להסביר לי... לא, תישאר בפוינט אוף קונטקט. כן, כן. תישאר בפוינט אוף קונטקט. אין מקום פה. יש לו שולחים רייץ'. הוא לא יכול. אין פה מקום. הוא ענקי, הוא לא יכול. He's too big! That's what she said. טוב, בכל מקרה, אם אתה מסתכל... כאן בסדר, אבל זהו. אוקיי, אני מזיז... אתה לא צריך לעשות הצעד. כן, כן, שיר. הוא בכל מקרה יהיה פה צמוד, אם הוא גם לא נצמד ככה. 5 פיט. שיר אומר, צפל, יש לך 6 שניות להסביר לי, למה אתה צריך להיות יותר מהיר ממידנייט? כי הוא עושה הרבה יותר תקיפות בתור. כן, אבל תקיפה אחת שלך עושה הרבה יותר. ואייס מוסיף תקיפה אחת. לא רק זה, זה ינטרל את צל לתור. כן, וזה אומר אותך, יש לך שאלות להסביר. שיביא את ההסבר שלו, מה שהוא רוצה. שזזה לפה, שמה עליו אלדריץ' בלאסט בתור אקשן, כי מה אחרת היא תעשה? גלגל בבקשה. אחת, פגע! והשני, לא פגע. אוקיי, אז 15. ובתור... טוב, היא די צמודה אליו, אין מה לעשות בלאס מיינד סליבר. מה זה 15? שזה חצי... הוא על הקיר, נכון? או על הקירות? הוא על הקיר. הוא 30 פיט על הקיר. אוקיי. ושיר תעשה קוויקן אל דריץ' בלאס, כי... בלאס אותו לו מיינד לא יעזור. בעצם 21... הרמה השתינה, תעלי כבר רמה. רגע. לא, שיר כן תעשה לו. אם הייתי במקומכם, הייתי חושב על איך אני יכול לתת למידנייט יתרון. סיכוי יותר טוב לפגוע, או יותר לעשות את הנזק. תקשיב. אם מי שרוצה להטיל עליו בליינדנס דפנס או משהו. תקשיב, אם היו לי לחשים לזה? כל מה שאני רוצה זה לעשות מספיק נזק לפני הדיספל מג'יק שידפוק גם אותו וגם אותי ואני כזה אסתכל עליו עם 23 היט פוינט וכי זה... ערן אל תגידו יותר לחשים כי הדיספל מג'יק הוא 33%. כן, כן, אני יודע, אבל... ערן, weekend mind whip כי היא רוצה לצאת משם בצורה בטוחה. אוקיי, אינטליג'נט סייב, 16. 16? למה? יש לו יתרון? אתה משתמש בזה אינספיריישן? לא, יש לו יתרון על להצלות מלחשים. לא, אז הוא חטף, זה חצי נזק? בוא נזק. כן, זה חצי. אני בודק. און אפל... כן, חצי. אין לך עוד קיז, נכון? חצי נזק. לא הצלחתי לבחר לו. כי אני יכול להוריד לו D6 מה...
אין לי... זה עזר לפה 5 פיט. מה שאלת? אין לי עוד מה? והיא... אוקיי, רגע, כמה תנועה יצא? בוא נדבר. אוקיי, רייבן נגמר. כן, רק 5 פיט נוספים יכולים ללכת, יכולה ללכת עד לכאן. ו... תור אברוס. טוב. אנחנו עושים דמג, נכון? זה השאיפה, זה החלום. That's the dream. So... אני בערך רואה אותו, נכון? לא, זה דרך קיר. זה קיר. כן, יש לך כאן קיר. הקירות הולכים ככה. אני יכול לראות אותו בערך, או שאני לא רואה אותו עדיין? עדיין יש קיר, אתה רואה? זה... את רואה את הסימון האדום? גם זה דרך קיר. לא, פה יש מעבר, אבל זה קיר. אוקיי. זה מעבר שרואים דרכו? אם אתה רוצה, אני אנסה לסמן זה בצורה יותר... יותר כוללנית. ככה אני כן יכול. לא, אבל אז אין סיכוי, אני עדיין לא יכול לראות אותו אז. אוקיי, את זה אתה יכול לעשות? יש לו קצת קאבר אם אתה מטרגט אותו. בסדר, סבבה. טוב. damage Toll the Dead. זהו, אני מתלמד בין Toll the Dead למשהו קצת יותר עצי. Toll the Dead לא יגרור קאבר. Toll the Dead אין קאבר. Toll the Dead אין קאבר. יש לו סייב פשוט. אבל הוא מציב ביתרון. Wisdom save. Wisdom save. Damn it. צריך את הפאקינג פיירוול. לא נורא. למה אני עדיין זוהר? אני לא אמור לזהור. אתה לא אמור לזהור. לא, אתה לא זוהר, זה מירור אימג'. לא, מירור אימג'. עשיתי לו טינט. כן, הסימון זה מירור אימג', עשיתי לך טינט. אוקיי, הוא... יטפס לרצפה חזרה כדי לעמוד מול מידנייט. למה לא יכול לזוז? למה לא יכול לזוז? הוא חטף סנטינה. יכול. הוא נעמד מול מידנייט ועשה עליה פול אטק. סביר חמש? תעשה לי את הסך הכל כי... אוקיי, בסדר. מה ה-IC שלך ככה, יואל? כן, מה ה-IC? 15. כן. אז זה... 17, 11, 16, 4, 13, 6. 97. אוקיי. והוא לא יכול לעשות לגרפל, הוא גדול מדי, נראה לי. נכון. לא, הוא יכול לתפוס אותם, אבל זה לא עוזר לו בשיט. אבל זהו, אבל זה לא עוזר לו יותר מדי. זאת אומרת, אפשר להגיד שהוא פשוט בא ושרט ותפס עליהם הזנב, הוא כרגע קצת נטלה עליה עם הזנב סביב הרגל ועם התפרים על הצוואר שלה, אבל זהו, הוא לא יכול לבלוע אותה, היא גדולה יותר ממנו. צל. דרקון נגד דינוזאור, מי ינצח? צל. זה לא דרקון. הוא נשאר שם? כן, הוא נשאר שם. רן? כן. עכשיו לי את הצעדים עד שאני מגיע למפה. איש, טוב, בסדר, סימנתי את נקודת ההתחלה שלי. מפה עד לכאן. עד לכאן, הוא נתקע לי בדרך. והמסך נתקע. נעשה שוב. You can't move. אל תנסה לעבור דרך קיר. יופי, נהדר. אתה יודע שאתה יכול גם ללכת מכאן. יופי. אני רוצה להגיע לכאן. ריצה ב-JM running. אני רוצה לקפוץ על ברונטו מידנייט. מה הלונג ג'אמפ שלך? צום. אני רואה אותו בא בריצה, אני מקפל ברך טיפה בשביל שיהיה לו
נקודת אחיזה. זה נראה יותר הגיוני שאם אתה רואה אותו מגיע... אוקיי, דבר ראשון, מידנייט היא... שנייה. מידנייט היא היוג', היא תכף תופסת את האזור הזה. היא גרגנצ'ואן. אז... זה יכול להיות שאת רואה אותו מגיע ואז פשוט מפנה לה את הזנב קצת והוא לא לא ממש צריך לקפוץ, פשוט צריך לדלג מעל הרצפה המחושמלת ולטפס על הזנב. אוקיי, עכשיו טל רץ במעלה הספיין של ברונטו מידנייט, מגיע אל הראש, מהראש הוא מזנק, הוא עושה צלטה סיבובית כזה במין בורג ותוך כדי הבורג הוא דופק סכין, אגרוף, ביתה, נשיכה, שריטה ואצבע לעין. הוא שומר את הבונוס אקשן שלו. יאללה. עידן, אתה אמרת לו משקים קסומים, מה אתה משתמש באחד? אני מניח שאתה משתמש בסניק הדקל אם אתה מדבר לי ספציפית, לא, אז אני אספר את זה. אני כן. אז זה 13. רגע. סטאנינג סטרייק. טיל כנגד 17 בבקשה. הקון סייב שלו הוא סבבה, אני לא משתמש ביתו. אינספיריישן, אינספיריישן. 17. אתה תחטוף עוד התקפה. זה גם יפגע? הרו. ואתה תטיל שוב. בוא נסייב. נכשל. You are stunned. זה היה האקשן שלי. ואני אנצל עוד hasted action ועוד בונוס אקשן כדי לתקוף. אחרי זה אני את מה שנשאר לי מהצעדים שלי אני אנצל ואני זוז לך מהדרך. אז הנה ה עוד שתי התקפות, פעם זה באדוונטג'. אוקיי, אוקיי, 14, 16 לא פוגע. לא חודר את השריר, את האור הווה שלה. הכל בסדר. אני רוצה לפני שאני אעזוב אותו, לתפוס לו את, את השן, להוריד אותו לגובה העיניים שלי ולהגיד I'm a giant, small giant, but I'm a giant, and like thrust it back כזה, ואז אני ארוץ חזרה למקום שלי. אתה שומע את מינט? אני לא נשאר איתך פה מידנייט. אוקיי, משום אני לא יכול לשים את מידנייט to the back, אז תתמודד לבד. אני מתזיז את עצמך. And someone roll for fun stuff. I want, yeah. I want. שתיים, נכון? או ארבע. שתיים. שאתה כל הזו משנה לנו את זה. לא, זה שתיים. פשוט... רק יואל מגלגל. יואל מגלגל כוף ארבע. אוקיי, היה לנו רצפה מחושמלת, עכשיו יש אנטי מג'יק. אברוס גלגל הבילטי צ'ק. לא הרצפה היה אנטי מג'יק, זה ככה חוזר, וואי. בגלל שזה קונסנטריישן, אני אתן לך גלגול, ולא, מידנייט איז... רונטו מידנייט איז גון. אבל הוא על הרצפה. סטנד על הרצפה. כן, הוא סטנד על הרצפה. ובמידנייט יש תפרים בתור חתול, היא יכולה למשוך אותו. ובגלל שהוא סטנד הוא גם לא עושה לג'נדרי אקשנס, אז קיירו, מה אתה עושה? כן, אוקיי, קודם כל אני אגיע למקום שאני יכול לראות אותו. ולהפריע לכל האחרים לראות אותו? ולהפריע לכל האחרים, כי זה חלק מהכיף. בוא נזוז רגע לכאן. Oh no, we can't see, we don't off the light! אוקיי, הגעתי לכאן. אוף, אני לא רואה כמה חיים בדיוק יש לו. מעט. יש לו מעט. טוב, יאללה, בוא נראה עליו עוד. לא של דודי בלסט, בכיף. ביתרון. ביתרון. ביתרון זה כבר. כאן ודארקנס. עד שתיים. שלוש. אוקיי, שלושתם פוגעים. אבל אתה רואה שה...
האור שלו סופג הרבה מהנזק. יפ. אוקיי. זה היה 40. ואני אזוז עוד 10 פיט למטה, כמה שפחות להפריע לכם. כמו שזה עדיין די יפריע לכם. אבל טוב, יתרון בחיתרון. תסגור את זה, טוב, לא חשוב. כן, אני יכול לסגור את זה. נכון? אז אני יורד למטה וסוגר את זה. אוקיי. מידנייט, what do you do? Tiny cat? Giant lizard. מסתכלת עליו בעיניים, יש מין I'm sorry כזה, כאילו מתעלל והוריד שלושה מאיתנו. וממתי למידנייט אכפת? כן. Let me guess, Primal Savagery? Primal Savagery? לא, יואל מסתכל עליך שאם רמה 5 הוא יכול להתאים. אין לי שום נעד ששווה לעשות לו. אני מזכיר שהמערה באנט המאג'יק. אני יכול לגלגל את הביליטי שלך. כן, אני פשוט מזכיר שהמערה באנט המאג'יק. יואל, אתה יכול לחסום בתנועה עם אנטי לייף שלו, או לעשות פולימורף בעצמך, שוב. אבל זה אקשן ואז לא ישאר לי מה לעשות. אוקיי, אז אני לא, צל תחל סיפק לכם סיבוב חופשי. ג'ול, סקימיטרס! שני סקימיטרס! אני גלגל אביליטי צ'ק, שזה וויזדום, נכון? DC הוא 15. DC הוא 15. באדוונטג' אוקיי עובר מידנייט, אם את רוצה לשמור את ה-High Level Spell Slots שלך ולתת לנו בסוף מיליון אלפים גודברי, זה בסדר. גודברי לא אכפת לו מ-Spell Level. כן. Okay, what do you use your action for? באמת אכפת לו מהספל לבל רק אם אתה לייף קלריק. האם אתה מסוגל בתור אחד להוריד אותו? דקסטריטי סייב שהוא נכשל. פליימינג ספיר. אני אגב אספק לך פליימינג ספיר. היה לי פה איזה משהו אני חושב. אפקט, לא. אולי זה יספיק. אני מניח שאתה רוצה את זה רחוק ממך, אז נשים את זה פה. אני אעשה את זה במרכז שלו, אני משאל. זה עדיין תופס מקום. זה מעל הראש שלו, פשוט. או מעל הגוף שלו. אוקיי, זה, אם מטילה את זה מעל הראש שלו, זה פאם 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 פאם, זה נופל הצידה. זה כמו טמבלוויד. fire damage, לא? אין לו עמידות לפייר דמג, אז הוא חוטף כל ה-12. אין לו דק סייב, כי הוא סטן. הוא ממש על הקצה. שיר. אוקיי, שיר רואה את ה... Don't like you! Stinking wizard! שיר כזה מסתכלת על מידנייט בשתגעת שם. מסתכלת עליו שצל הצעמרה ואומרת לה, צל! זה דבר שמגניב, גם אני רוצה לנסות. היא עושה רול לפה ומנסה לחכות את התנועה של צל ברול על הרצפה והיא תראה עם ההנד קרוסבו שלה שלא קסום דרך אגב. ואז היא תעשה את ה... בגלל שיש לה קרוסבו אקספרט, היא תנסה פעם נוספת. כן, זה יפגע, שבע פירסינג. Almost there. Almost there. תעשה, ובגלגולים על הרצפה היא תתגלגל כאן. אברוס. Well, you have rapiers, don't you? כן, that's exactly what I'm going for. I'm going to rapier him.
רייפים אפרט. לא! לא, תנסה פעם נוספת. שחר לנגוויץ'. כן, עדיין, עדיין הגבול הזה לנגוויץ'. לא, אתה לא מצליח, גן, אתה לא מצליח למצוא את הפרצ'ס. אין במקום שפה זה חודר. יש לך שינוי כזה כבד. תורו, אין לו תור, תורצל. אוקיי. תפסיק לעבוד לחקירות. נכנס, אני עמד מולו. אומר לו ככה. עכשיו אני אגיד את זה ממש לאט, כן, פשוט הייסד וזה, אז אתה רואה את השרשרת הזאת, זה שן של דרקון, גם השן שלך הולכת להיות פה, תודה רבה. אתה רואה אותו ככה עם לא הפעור וקצת הלשון בחוץ, ואתה רואה כזה... עידן. ומהצ'אט קירמוט, בגלל שהוא רואה את ההיט פוינט בדיוק, הוא אומר, how do you want to do this? רגע, עידן. אתה נכנס לתוך המערה? אני בג'אמפ על הקיר. רגע, למה? היא דולקת כרגע או משהו? אנטי מג'יק. לא משנה, צריך. הבנתי. הייסט. כן, אוקיי, בסדר, הייסט מחזיק. אתה קיר. יאללה, תביא את כל הכל שלך. יאללה, חסל אותו. אנאמד. אנאמד. ונראה לי שעוד אחד? 2-3-4. איך זה עובד? Explain it. אני עושה בדיוק מה שאמרתי. אני תולש לו שן. זהו. זה מאוד פשוט. אז איך שאני מתאר את זה, הוא עומד לך סלאמפט, אתה בא אליו, תופס את השן, מוריד אותו למטה. לא, אני קודם מדבר איתו, אני קודם אומר לו את זה. כן, אז אתה פשוט תופס את הלוע, את השן, מושך אותו למטה, תוקם אותו סכין, שובר את השן, דוחף את זה פנימה, ומוסיף כנראה איזה ברכייה for good measure, והוא קורס על הרצפה. תוך כדי שניתן ממשיכה עם הכדור, אני לא סובלת אותו. כן, הכדור כזה, קרח, קרח, קרח. שיר כבר מתקרבת להסתכל, אבל שומרת מרחק מביטנייט? נהיה, הנחת מוות אחרונה. מינייט, את רוצה למחוץ אותו? לא, חבר'ה, לא למחוץ אותו, כי היצור הזה, אני לא יודע את זה כעובדה, בטוח שיש מה למכור ממנו. כן, בוא נוריד לו את האור. אוקיי, מכיוון ש-11, אני אעשה סיכום קטן, כולם פה. בואו רגע נביא את כולם לפה. מי שלא כאן שירים את היד. אתם, כן. רגע לפני. אני מניח שמה שנעשה עכשיו יהיה לנוח, לזכור את הקירות, לחפש לוט, ומאוד הייתי שמח לעשות זה כי, כמו שאנחנו יודעים, אבריל תסיים את הרייד שלה, את ההיי רייד שלה, ואז תדאך לרמה שבו היא אבריל ולא צל, אז אני רוצה ליהנות מהלוט גם אני. אוקיי. אוקיי, אבל אתה צריך למשל לחשוב מה אתה רוצה לא לקחת כדי להשאיר לאבריל. אז אתם ככה מסתכלים על הגופה של הבהיר הזה, הכחלחל הזוהר, הרון של לאט מתחילות לחבות ולהיחשך, והוא נראה הרבה יותר כהה מקודם. ואתם עושים סיבוב מהיר פה, מגיעים לקצה המערה, ורואים שיש פה רמפה שמתחילה ממזרח ועולה לכיוון מערב. תרגיש אפשר לטפס מעלה הרמפה. את רוצה אולי איתי קצת סטייק כך בראש, שקניתי לאכל את האח בראש, שהוא מאוד אוהב את זה, אולי גם להביא? בקצה העלייה הזאת יש מה שנראה כמו ערמת עצמות עצומה. היא בגודל של הברונטוזרוס שראיתם קודם. כנראה כמה עשרות אם לא כמה מאות אנשים הדבר הזה כבר אכל. אבל מתחת לזה אתם יכולים לראות שיש דברים מנצנצים מתחת לכל העצמות, כל הדברים שהוא אסף וקבר, ואז אתם שומעים מתחת לערימה כזה ויוצא החוצה הדבר הזה. הסאונד דטקטור שלך השתיק אותך. אתה שומע מתחת לערימה כזה
והדבר הזה יוצא החוצה. אוקיי, מה זה? זה שעון מעורר. זה נראה... אתה לא שעון מעורר. סליחה, לא מה שהתכוונתי. זה נראה כמו הבהיר. גם לא יש כאלו רונות על הגב כבויות. אבל הוא קטן. קדמת. הוא בגודל של... הוא בגודל שלכם בערך, הוא בגודל מדיום. הוא כזה מסתכל עליכם כזה. בוא נמצא לו מקום לחיות, הוא חמוד. את רוצה שיגדל עוד אחד כזה? אני אומר... אין לי בעיה לגדל אחד כזה בבית. את יודעת שאי אפשר לביית אותם. אני יודע אם... מישהו יודע אם... זה לא נכון בכלל. מי אמר לך את זה? בדיוק, כי זה... הם נקראו על ידי ענקים. כחיות מבויתות לענקים. כן. שחר, הוא מאוד דומה... small giant. הוא מאוד מאוד מזכיר את האופי של מידנייט. אוקיי, אז בוא נדבר על איך עשיתם סיפורית מתמודדים על זה במפגש הבא. אני רק רוצה שאתם מבינים למה הבהיר הזה היה כל כך אגרסיבי. ובוא נגלגל את הטרשר הורד. אני מבין שאתה משנה את זה מזה ששיר הרגישה בתוכו לזה ששיר הרגישה באזור. כן, זה עכשיו מרגיש מתוך הרמת עצמות. עצוב מזה. It's clear. עצוב מזה. זה לא בתוך הרמת עצמות, זה בתוך הבייבי בהיר. לא, זה לא בתוך הבייבי בהיר. אבל... זה מה, מכיוון שהבהיר עצמו הוא CR 11, אבל הוא שודרג מאוד. כן, הייתי אומר שהוא שודרג. אז אני אחשב איתו כסיעה... אני לא נחמתי אף פעם בבהיר, אבל אני אומר שהוא שודרג. או, לגמרי. אני אחשב איתו כסיעה 13. כן, הוא בהיר רגיל למחלה. בבהיר יש בהיר אקשן? טבעי? לא. CR ללייר אקשן הוא משהו כתוב. כאילו, תחפש את זה. מה זאת אומרת? זה לא פלוס קאנס, זה קצת יותר. כן, אבל אני לא רוצה להפציץ במה שאתם הולכים לקבל. רגע, כמה זה יוצא באמת? לא, שתמש בשלוש... לא משנה באמת. תגלגל מה שבא לך. Customizing a monster? עד שהוא מחליט מה הוא עושה, אתם רואים את מידנייט מסתכלת על הייצור הקטן, יותר גדול ממנה, ואתה רואה את האוזניים יורדות למטה, והיא שנה. לא, מידנייט, לא, מידנייט, אני אביא לך סטייקים, אל תאכלי אותו. אני חושב שמידנייט מתכוונת לאכול אותו. למי? ראיתם פעם? מי שמור לכל? ציפור? זה בערך... אוקיי, אז איך שאתם הולכים לעשות את זה? זה ככה. אתם מוצאים 3,000 silver pieces, 600 gold pieces, and 400 platinum pieces. אוקיי, כתבת, אחרי זה אוסיף לבוא. אחד כזה. אוקיי. שני כאלה. אחד כזה. ואחד כזה. אחד, שתיים, אחד. סילבר, לונגסורד, נייס. זה נחמד מאוד, אבל כל כאן זה... ושני uncommon items ו-one very rare. אז בוא נמיין רגע. Very rare זה בסגנון... סטאף שלי כאילו שאני רוצה, או... שמישהו יגלגל לי קוף 160. קוף 160. לא אני. לא תת... יואל, אל תיגע בזה. אני מעדכן את הקובץ פה עם מה שמצאנו. שתיים. אלכמי ג'אג. קאמן. אוקיי, יש לנו מיונז לארוחת צהריים. עוד קוף 160. אני רוצה את האלכמי ג'אג. עוד קוף מהשיעים. תראה, לא, לא, רגע, עצרו, אברוס. אוקיי, שמישהו אחר יגלגל הפעם. מה? שמישהו אחר יגלגל קוף מהשיעים. המיון הוא אלפבטי, זה לא משנה המיקום ספציפי, זה לא יותר גבוה, יותר טוב. 35. אנחנו עושים את אברוס אס אנשים. אברוס אס יש הרבה חזקים. 35 זה Dust of Disappearance. אוקיי. נייס.
אפשר פעם להטיל? רגע, לפני שאתה מטיל, אני רק רוצה לוודא את זה, Dust of Disappearance. הוא מקבל... There's one use? אוקיי, there's one use. ובשביל ה-Very Rare... אני אשמח בבקשה. אני ממש... אוי, נייס, אני ממש רוצה את הארט נינג'ר הזה. זה גוד שיט. קוף 130. עם גלגל. גלגל טוב. רגע אחד, לפני שאתה מגלגל. כבר גלגל. שמונה, good number. Staff of Woodlands. Staff of Woodlands. The World Keeper plus 3. אייטם פור מנק. ארקיין גרימואר זה מסודר. הוא לא יכול לתת לך משהו שאין. זה גם מסודר לפי אלפאבטי. כן, אוקיי. אולי זה מבולגש. כן, זה מה שחשבתי, רגע קוף 131 במקום. מאה ואחת עשרה. אתה הוסיף את זה לדמות שלך, את הארכיבי ג'אד? אני הוספתי לדמות שלי. סבבה, אז אני לא מוסיף את החפצים הקסומים לבור. דאסט אוף דיסאפירנס מישהו לוקח? זה מחכים הכי בסדר. אני קודם מה זה החפץ האחרון. It's a spell scroll. אז שמישהו יגיע לקוף 24. מה צ'יק און דה ויין? זה אני הכל ביחד, נגלה עוד מעט. קופס 24 זה צונאמי, מה לכל אורחות זה צונאמי? It is a druid spell. Wall of water 300 feet long, 300 feet high and 50 feet thick. Strength save or 6d10 bludgeoning damage. והוא מחזיק 6 rounds. And you can move it. Along with any creature in it. כן, זה מה שאתה עושה כשאתה רוצה להרוס עיר נמל ואת כל מי שנמצא בה? אילם, אתה לא חושב נמל, אתה מזמן את זה בכניסה לקומה 11 ומשם זה הכל ירידה. זהו, הדבר הזה זה פשוט קיר של מים עצום ועווה, הוא פשוט דוחף, אוסף איתו יצורים וגורם להם נזק ומערבל אותם. כן. אתם זוכרים שדיברתי על השני בתי דראו שנלחמים? איזה בתים? הכל שם בית. גם ביחד שם. לא. זה לא חשוב ביב. מי לוקח או שאנחנו פשוט נבין בזה? כן, קח את הדף. רגע, קודם כל, על מי זה יעבוד? אתם רוצים את זה לדעתי על אבריל. אנחנו מכינו את התתה, become invisible לדקות. האמת שלא רשומים. אם לא כתוב שהוא נעלם כשהוא תוקף הבתים לחש, אז הוא נשאר. זה תכלס בתי אליך אינביזביליטי. לא, זה נגמר, זה פשוט נעלם. זה אחרי שאתה תוקף. זה אינביזביליטי רגיל. אז עדיף את זה למישהו שעושה אקספלוריישן, שזה או מידנייט או צה. עדיף מישהו אחר, כי מידנייט כל פעם הופכת לחיה, ואז בולעת את זה, ואז... אני לא כדאי שאני אחזיק ציוד קסום. כן. זה פשוט לא כלכלי לך. קיירו, תחזיק את זה אתה, טוב? רק כדי שאני לא אשכח אחרי שאברוס יזהה את האלכמי ג'אג, it's called רקס. יש לו שם. רקוס, זה השם של האלכמי ג'אג. אם לא פונים אליו בשם אחר הוא נעלם ולא עובד. סילבר פלייטד סטיל לונג סורד זה משהו ששווה לנו לשמור. כן, זה מאוד מגניב, זה ארט אובג'קט? זה ארט אובג'קט אבל זה גם סילבר לונג סורד. מה? יש לנו גם ככה סילבר סורד איפשהו. תראה, זה טוב נגד אנשי זאב. מישהו.
זה טוב נגד אנשי זאב, יצורים מהסוג הזה, shift shifting creatures. הם מקסימום CR 5. כן, תמצא לי shift shifter מעל level 5 בבקשה. Anyway. אתה יכול לעשות סטורט לזה, כן. רגע, זה עובד על כל shape shifter, נכון? גם על midnight. אני חושב שזה, לא, לגבי סילבר זה עובד על יצורים שכתוב שהם, זה עובד עליהם. הרן, האם נועלה איתך שיחת האינספיריישן? איזה שיחת אינספיריישן? איך כותבים צונאמי? T-S-U-N-A-M-E-I קל לך לבוא ולומר, עידן, אהבתי את הבדיחות שלך היום כך אינספיריישן. אה, מצאתי ככה את שיחת אינספיריישן. אה, אתה יודע מה? לא, אנחנו נתנים משדרים. זאת אומרת, באמת, בוא נסיים את השידור ו... לא מסכמתי. בוא נסיים את השידור ונעשה את הבלגן של הדברים אחר כך. כל השיחות של הדברים הטכניים. כן, אז להתראות, אני מקווה שזה היה כיף. קצת חששתי שזה לא ייגמר, אבל אני שמח שעדיין לא היה לי קרב שנמשך יותר משני מפגשים. אז זה, אני מקווה שיואל לפחות גאה בי. לילה טוב. לילה טוב.